שלום לכם וברוכים הבאים לפרק מספר 19 של השטק, ברוכים הבאים בן. כן, ברוך הבא שי. זה אני שי. אתה? והיום יש לנו... כולם? אפשר לדבר? כן. סתם, שקט! סתם, היום אנחנו הולכים לדבר מלא על אפל, יש לנו לסכם את כל מה שהיה בהשקה שהייתה ביום שלישי שעבר. חם בביצה. השקת האביב של אפל, כאמור. ואז שי ייתן לנו קצת, או שלפני זה בעצם, בואו נתחיל עם הדברים של שי. אני שי. לשי יש איזה כמה חדשות מעניינות לגבי NFT קצת, הרבה זמן לא דיברנו על NFT. האמת שכן. בורדר אייפ קלאב, וזהו, אבל לפני הכל, שי שלנו. אני? היה במקום הכי גבוה בעולם, לא? אני הייתי במקום, האמת שזה לא כזה המקום הכי גבוה בעולם, אבל שנייה, לפני שנתחיל, אני זורק את הכדור לקיסר תפוס, וואו, אף שם אסף בלגן. כן, קיסר, מה עושים בהתחלה לפני שמתחילים? מה עושים? קודם כל תלחצו פה למטה. על הערוץ של אלון גריני, יש שם כזה כפתור נורא יפה של פעמון, אתם לוחצים שם, וזהו, לא צריך לעשות יותר כלום. זה לא מה זהו, זה מה שאנחנו רוצים שתעשו, כי הוא מלך. זה מה שצריך לעשות. כי הוא חתיך. אוי, תפסיק, די, תיקחו חדר, אתם תיקחו, יש לנו את הפודקאסט גם בספוטיפיי, גם באפל פודקאסט, אם אתם רוצים לשמוע אותנו בעוד מקומות, אם אתם כבר שומעים אותנו שם, אז בואו ליוטיוב, אנחנו רוצים לקרוא את התגובות שלכם, תגיבו פה למטה, אנחנו קוראים הכל ונהנים. אז, אחרי שעשיתם את הכל, ואחרי שלחצתם עכשיו על הסאב ועל הלייק, שיבולת שלנו, יגיד לכם משהו יפה מאוד. אני גם רוצה להוסיף רגע משהו. רגע, לא רוצה להוסיף, הנה. שבוע שעבר, אחרי שקיסר הלך, הצלחנו למחוק את כל הוידאו של הפרק הקודם. וקיסר טוען גם, לא רק שזה, שגם היינו יכולים לשחזר את זה, ולמרות שאנחנו טוענים שלא. אני הייתי מחזיר את זה, משחזר את הכל, והייתי מראה לך שלא נותנים לשיבולת לגעת במחשב. אבל מה שקרה בסופו של דבר זה שבמקום שדבר הזה יצא לנו על הפנים, נתנו מדהים. איך אתה מתכנת 19,000 שנה ואיבדת קובץ? שחזור מחשב. לא היה לו ריקאברי. לא היה לו ריקאברי פוינט, אבל לא משנה. הצופים כועסים. מה שקרה זה שיצא מזה דבר מדהים, שהפודקאסט הגיע למקום 15 במדינה, הגיע למקום שני בטכנולוגיה, ספוטיפיי, וזה הכל בזכותכם, הלכתם, עשיתם את 5 כוכבים, את הדירוג, הלכתם ושמעתם, בזכותם, לא היה להם ברירה. הם אולצו לשמוע את זה שם. אבל כן, כל הכבוד לכם, ואם תוכלו לעשות את זה שוב פעם, נשמח ממש, זה באמת עזר לנו. זה רק מראה לכם שכשאתם רוצים, ואתם מחויבים לעשות את זה, והולכים לשמוע את זה במקום אחר, אז פתאום זה מתפוצץ שם, כי יש הרבה קהל שרוצה לראות את זה, ושבמקום אחד זה פתאום נהיה גדוש לעומת השאר. כן, אבל זה בהחלט מראה שכאילו זה הצלחנו להביא אתכם לספוטיפיי. סוג של ראינו ניסיונית פעם אחת כמה באמת צופים יש, ואז ראינו שם שזה מאוד חזק ביחס לאחרים. ואנחנו רוצים להודות לכם על זה בעיקר, כי זה מחמם את הלב, שפתאום, אתם יודעים, לפני הפרק הזה, הפרק שלנו היה בספוטיפיי, אפילו לא היה רואים אותו ברשימה של ספוטיפיי. כי הוא היה במקום איזה 115, כאילו. ופתאום עלינו למקום 15, וזה, אני יודע שזה לא העיקר, אבל זה עושה לנו טוב בלב. זה עושה לנו טוב, ובגלל זה אנחנו נותנים לכל אחד שי מתנה. $1,000. שי הולך להגיע להם הביתה ולשחזר להם קבצים שנמחקו. שי מתנה, זה טוב. שי מתנה. הוא הולך לדפוק לכם בדלת, טוק טוק טוק, איזה קובץ צריך לשחזר? אוי, אני לא יודע. ולכת הביתה. זה לא יפה. אבל אתה תחזור הביתה ביחד עם אלון, כי הוא כל בוקר מתעורר והולך הביתה. כשהוא קם בביתה, כן, זה בפרק 14 היה נראה לי. בתקופתנו! מתוקים. מישהו עשה לי קומנט בטיקטוק של המילה מתוקים, עם אימוג'י של סבא זקן. אני בכיתי, אחי, מישהו בא אליי בקניון, כאילו מדד הקניונים עבד, מישהו בא אליי, בתקופתנו! ככה והלך. זה הדבר הכי מצחיק ששמעתי בחיים שלי. אפרופו בתקופתנו, אני כבר חודש ו3 ימים לא אכלתי שום דבר מתוק חוץ מתמרים. וואו, ואם כבר מדברים על תמרים... ואני חייב להגיד לכם שבזכות זה, הדבר היחיד שכאילו באמת אני מרגיש שאני ממש בדיכאון מאז ששקתי לאכול סוכר, והחיים שלי נהיו חרא ממש. תעשו את זה גם. מומלץ. אז אם כבר מדברים על תמרים, אני הייתי בארץ התמרים הבלתי מעוררת, שזאת דובאי. הייתי על הברד חליפה. קוראים לזה ככה כי החוף שלהם זה תמרים כאלה, נכון? קוראים לזה ככה כי הם מייצאים הרבה מאוד תמרים. לא, החוף שלהם הוא בצורת דקלים כאלה. כן, הצדק איים מלאכותי. הם בנו שם איים כי אין להם מספיק מקום, אבל כן, הטכנולוגיה שם פשוט מוגזמת, כל מקום שם, הם אוהבים להיות עם הכי גדול. יש להם את המגדל הכי גדול, יש להם באבו דאבי ליד, יש להם את הבניין הכי עקום, שהם בנו אותו ב-17 מעלות, כשפיזה הוא 16.5 או משהו כזה. בכוונה הם בנו אותו עקום בשביל להתחרות. בכוונה בשביל להגיד שיש להם את הכי עקום. היה שם בניין שהוא 50 ומשהו קומות, והוא פשוט מסגרת. הוא כאילו ממסגר את העיר כשאתה בא מבחוץ. נכון, אני מכיר את זה. וואי, זה כזה, זה פשוט באמת. רגע, ראיתי שהעלית טיקטוק עם איזושהי בחורה שם בשתי שפות, ומי ניצח בלייקים? אני ניצחתי בלייקים, אני ניצחתי את האמת שזה גם בחורה שפגשתי שם במשלחת, יש לה משרד פרסום בנצרת, בשם עזאווה.
מלאווי. אוקיי, כאילו מישראל. כן, מישראל. זה היה משלחת מאוד מעניינת, היה שם הרבה מאוד קונקשנים, היה ממש נחמד. אחד מהדברים הכי גדולים שראיתי שם, זה באמת עשו לנו שיעור, בגלל שזה היה משלחת מטעם לשכת המסחר של ישראל אמריקה, אז היה לנו קונקשנים גם בצד השני, של דוביי אמריקה, וישראל דוביי, ועשו לנו סיור פרטי בנמלים שם. ויש שם נמלים עצומים. גם ג'וקים או? גם ג'וקים. נמלי אש? נמלי אש. היה שם נמלים שפשוט באמת נמלים הרבה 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 יותר גדולים ממה שיש לנו בארץ. בסדרי גודל של פי 20, פי 40. אבל ביחס למיקום שלהם בעולם, ברור שנמל זה משהו קריטי שם, מחברים בעצם בין המזרח, הודו, לאפריקה ותעלת סואץ. ועכשיו אחד מהדברים החדשים שם, זה שגם אין שם מיסים. אתה מגיע, אתה שם שם דברים, אם אתה רוצה עכשיו למכור אותם במדינה שלהם, אם עכשיו נתקעת עם סחורה ואתה לא יכול להעביר אותה הלאה, אתה יכול למכור את זה במדינה שלהם בלי לשלם מס על זה, בלי לשלם מע"מ, בלי לשלם מכס, בלי לשלם שום דבר. אז מאוד מאוד קל לך לבוא ולייבא לשם דברים. כי אם אתה נדפק עם משהו, עם איזה לקוח סרבן, אתה פשוט מוכר את זה. וזה פשוט ענק, כי כל המערך שם הוא אוטומטי לגמרי. אומרים שספינה שהיה לוקח 30 יום לפרוק אותה בארץ, עם המנופאים וכל האנשי צוות שאשכרה יש, לא היה שם אף אחד בנמל, הנמל ריק, הכל רובוטים. הכל אוטומטי? הכל רובוטים, אחי. זה האמזון של הנמלים. זה האמזון של הנמלים, אחי, זה היה פשוט... יאמזון. זה יאמזון. זה היה פשוט מטורף. אתה מגיע, והמנוף אוטומטית, פשוט כמו... למה לא נמלזון? נמלזון. ספינה שלוקח 30 יום בארץ לפרוק אותה, לוקח שם 30 שעות. זה יעיל בצורה מטורפת. עזוב את זה, אתה נגעת בירח, אני ראיתי. נגעתי גם בירח, נגעתי בחתיכה מהירח. איך זה מעוצב ככה, וזה למה זה נראה כמו הפלייקון? זה נראה כמו הפליי בטן, מי שרוצה לראות. זה הפליי בטן של $1 ביליון, אתה מקבל את זה אם אתה ביליון סאבים. הירח הוא מברזל? כאילו, מה דיבור? שמעתי שהוא מגבינה. הוא מגבינה, זה אחר כך ליקקתי את האצבע, היה טעים, אבל למה זה נראה ברזל? מה קורה שם? זה חלק כזה, זה פשוט הזווית. זה חלק כי כולם נוגעים בזה כל היום. כי כולם נוגעים בזה, זה המפיץ קורונה מספר 1 בעולם. לגמרי, והיה שם גם את הטיל של SpaceX, שזה היה דגם דרך אגב. זה היה מגניב, זה היה חזק. כשצילמת מלמטה, אני הייתי בהלם. כן, זה היה ממש מגניב. הייתי עושה שם ולוג אוטומטית. שקלתי, אבל את האמת שהיה יותר מדי דברים, רצנו שם. הספקנו כל כך הרבה דברים בכל כך מעט זמן, אבל אני גם רוצה לעשות משלחת לדוביי. מי ששומע, היי, שומעים? אני רוצה גם. אני גם רוצה משלחת גם לדוביי, גם לארצות הברית וגם לירח ספציפית, לא קריטי לדוביי, אפשר רק ירח. לא בסדר הזה, אפשר גם מאדים בדרך, שמעתי שזה קרוב אחד לשני. כן, משהו בנגיעה כזאת ולחזור. אוקיי, אז מה אתם רוצים לדבר עליו קודם? איזה נושא? על סושי. על סושי. אוקיי. כן, קיסר, מה אתה עשית עכשיו? שבוע? אני העליתי סרטון, מי שלא ראה, להשוואת סושי בין הארץ לבין רומניה. כמו שמשווים מכשירי טלפון, אתה משווה סושי. בדיוק. לדגם הזה אני אגיד לך למה, אני עשיתי השוואה בין מקדונלדס, וזה התפוצץ, אנשים אהבו, ואמרו לי למה אתה לא עושה עוד. הלכתי לעשות עוד, אני מקשיב לקהל שלי, אתה רואה? אני נותן להם שי מתנה. הבנתי אותך. עכשיו, מסתבר שאנשים אוהבים אוכל, ואני לא יודע למה, זה עכשיו... רגע, אני רוצה להראות שאלון עכשיו עושה סידורים מתחת לשולחן, וזה מאוד נחמד. אנחנו מקצועיים פה. נגמר הבטריה של נגמר הבטריה של המקלדת. בכל מקרה, אנשים מסתבר, יש לכולם עכשיו אוכל בבית. אני לא יודע איך זה תפס כל כך חזק. מה? כן. זה ממש משתמשים בזה ביום יום. אני גם ראיתי, גם מים וכאלה. לא, מים לא נחוץ תמיד, אבל אוכל ממש, אני רואה שזה ממש תופס, זה טרנד. ממש חזק, אנשים מתים על אוכל. טרנד חמוד. מתים על אוכל. יש כמה שאמרו לי שהם לא יכולים בלי זה. כמו גיימינג. כן, ממש כמו גיימינג. בכל מקרה, אני חושב, באמת, גם בשבילך בתור יוטיובר, ואם אתם יוטיוברים ואתם שומעים את זה, האוכל באמת הולך להיות טרנד עכשיו, לפחות בכמה חודשים הקרובים, כי אין שום טרנד אחר. ואתה רואה כל גיימר שיש לו ערוץ גיימינג, פשוט מת מהצפיות שלו במה שהוא עשה עד עכשיו, והוא הולך לעשות אוכל. כולם עושים השוואות אוכל. את האמת שאני רוצה גם, דרך אגב, אני גם ממש שקלתי לעשות את זה. אחי, זה גם כיף לצלם את זה, אני נהנה בטירוף, זה בין הדברים שעושים לי הכי סבבה בצילומים וכיף בעריכה. אז אני ממשיך, ומבחינתי לצלם גם עוד 4 כאלה, לא אכפת לי. יאללה, בוא נלך לאכול מתישהו. ואם זה תופס, אני ממשיך. בוא ביחד, קיסר. אז זהו, אני לא יכול בימים הקרובים לאכול, אבל המגמה עולה, אני תכף... אסור לי לאכול בימים הקרובים. אתה מתחיל לאכול כל יום, כאילו זה עובד על זה. אני משתדל. אוקיי. ואלון, מה אתה עשית בשבוע האחרון? ולמה לטיקטוקים? אני מנסה, דבר שאני חושב שהטיקטוק שלי מת,
כאילו... לא, די. לא, באמת, אני זוכרים שהייתי גיימר בטיקטוק אז, וקיבלתי מלא עוקבים. אולי בגלל זה. אז נראה לי שזה קשור, כי כאילו, הם המליצו על הערוץ שלי, נרשמו 15,000 אנשים חדשים לערוץ, שמחפשים תוכן גיימינג, ואין תוכן גיימינג בעמוד שלי, כאילו, אף פעם לא באמת היה. זה ישירות מזה. וכאילו התחלתי, אתה יודע, אמרתי, היה איזו תקופה שבאמת לא השקעתי בטיקטוק כל כך, כי קצת לא היה לי אנרגיה, ועכשיו החלטתי להשקיע עוד פעם. אבל אני חושב שמשהו השתנה באמת באלגוריתם, שאיכשהו עובד שם עכשיו, ושזה פשוט יותר קשה להצליח. לא, האלגוריתם באמת השתנה, הם אמרו את זה... הם אמרו את זה, כן, הרבה דיברו על זה, כאילו הראו גם, הם הוציאו כאילו גיידליינס חדשים. הם שינו הרבה דברים, ובגדול, כאילו, אני מרגיש שפעם זה היה סוג של הגרלה, היית מעלה, נגיד, 5 ימים היית מעלה כל יום, אחד מהסרטונים היה תופס, לא משנה איזה מהם. נכון. ועכשיו זה כבר לא ככה, ואם פעם סרטונים טובים שלי היו מגיעים ל500,000 צפיות, היום סרטונים טובים שלי מגיעים ל50,000, אתה מבין? וסרטונים לא טובים לא מגיעים ל10,000 צפיות, וזה ממש מבאס. אני חושב שהרמה לאט לאט, לא יודע איך זה קורה, פשוט יורדת ויורדת ויורדת ויורדת. זה היום הכי שכונה שיש, אתה יכול לצלם שאתה מרביץ למקק על הקיר, וזה יכול להגיע ל6 מיליון. כן. עשיתי את זה, יש לי סרטון. לא, זה כאילו הופך את הטיקטוק לנישה נורא מוזרה. אני בינתיים זורם עם זה, אני מעלה דברים מאוד מאוד פשוטים, בלי עריכות ודברים כאלה. אני גם עושה בדיוק אותו דבר, אבל מה שאמרת, יש לי סרטון שאני באמצע הלילה פתאום קמתי ב2 בלילה, היה ג'וק על הרצפה מולי, תפסתי את הכפכף וזרקתי על הג'וק, פגעתי לו בראש מאיזה 3 מטר, אתה מעודד רצח פה, אני לא מבין. אני לא, הוא ישן. הם נקמו בך אחרי האפוקליפסה. הוא ישן, לרצוח בשינה זה בסדר. לא, הוא ישן אחר כך. אולי הוא היה בסשן גיימינג, אולי הוא היה בטרנד החדש אוכל, מאיפה אתה יודע מה עשה? אז לגבי הטיקטוק, אני בגישה הפוכה מקיסר, אני אומר, אוקיי, כל מה שאני מעלה ככה, סרטונים שאני מצלם את עצמי מהטלפון לא עובדים, אז אני עכשיו אצלם עם המצלמה שלי, אני אערוך סרטונים, אני כותב את הסרטים קצרים, אני אנסה לפצח את זה מההתחלה, אבל אני די מרגיש שכאילו זה טיקטוק השתנה, וזה כבר, אם נגיד היית שואל אותי לפני חודשיים, כל בן אדם שהייתי פוגש, הייתי אומר לו, אתה חייב ללכת לטיקטוק, זה ההזדמנות שלך, לצבור קהל, לקבל חשיפה וזה וזה, ועכשיו זה מתחיל להיסגר לגמרי. כן, עכשיו זה כבר מי שהערוץ שלו גדול, וכבר התקבל. כמו ביוטיוב. אתם ראיתם שהם גם עכשיו עושים 10 דקות של סרטונים? הם מנסים להיות יוטיוב? כן, ראיתי טיקטוק מאוד מעניין, תגובה מאוד מעניין של איזה יוצר על זה, והוא אמר כאילו, יוטיוב רוצים שאני אעשה סרטונים קצרים, יעלה שורטים וזה, טיקטוק רוצים להתחרות ביוטיוב, אז הם אומרים להעלות סרטונים ארוכים, וזה כאילו עושה לך פוצץ לך את המוח, אתה כאילו רגע, אני הייתי מעלה סרטונים ארוכים ליוטיוב, סרטונים קצרים לאינסטגרם או לטיקטוק, ועכשיו הם כאילו כולם הופכים אותי, אז הכל מתהפך. לעשות גרסאות של כל הסרטונים שלך בכל הצורות. שמע, גם אחד מהדברים שאני פתאום רואה את טיקטוק, ואני גולל לי, כאילו אני יוזר, אין מה לעשות, אני יוזר, אני גם לוזר וגם יוזר, כמו כולנו, ואני גולל, פתאום סרטון כזה מעניין, אני מתחיל להקשיב לו. נחמד, סבבה, הוא מדבר משהו מעניין על איזה משהו פוליטיקה, מעניין אותי, כלכלה, whatever. עובר 2 דקות, אני כבר די, כמה אתה מזיין את השכל, תגיע לפואנטה. 5 דקות סרטון, אני בטיקטוק, למה זה צריך להיות כזה ארוך? רגע, ראית כבר סרטונים של 10 דקות? כן, ראיתי כבר סרטונים של 5 דקות, אחי. אני לא הבנתי מה הולך, אני כולי כזה, אני בטיקטוק, אוקיי, תגיע לפואנטה, ואני מחכה כאילו שהוא יגיע לפואנטה, והוא לא מגיע, ואז אני לוחץ על זה, אתם מכירים שאתם לוחצים על המסך לראות כמה זמן נשאר לכם? כן. עוד הייתי בחצי, אחרי 2 דקות וחצי, מה זה דבר הזה? אני חושב שהם עושים טעות פה, והם חייבים לחלק את זה לשורטים ולא שורטים. זה היה נורא. עד 3 דקות בטיקטוק הרגיל, ואם אני ארצה לראות דברים ארוכים, זה היה חוויית צפייה פשוט מזעזעת. זה כמו שאתה רואה סרט בנטפליקס. לראות לאורך יותר מדקה, זה מציג, זה לא כיף לך. נכון? כן, זה כאילו כל הקטע בחוויית צפייה שלה, ככה זה שפשוט קצר. כללים, צ'יפסים, כלילים. מה שכן, אני ראיתי מישהו שעשה את זה מצוין. הוא בעצם, מה שהוא עשה, זה הוא כאילו עשה, כאילו מחזיק את הטלפון בהתחלה, ואז הוא התחיל לסובב אותו לאט לאט, כן, כן, יש מלא וכאילו אני כזה, טוב, אני גם מסובב את הטלפון, ואז פתאום אני קולט את עצמי, אני באמצע סרטון פאקינג יוטיוב. זה בדיוק זה. הוא מכריח אותך לראות לאורך. מה, הוא עושה כאילו את הסרטון תחשוב שאתה מתחיל, אתה מצלם לאורך, ואז אתה מסובב את הכל הרוחב, ומאז שזה נהיה פלט לרחב, לנדסקייפ, אז אתה פשוט ממשיך את העריכה. איזה קסם! תחשוב שאתה עושה סרטון ליוטיוב, ואז אתה מצלם את הפתיח רק מהטלפון, ועושה את זה לאט לאט מסתובב, ואז כל השאר ממשיך רגיל, זה דווקא יכול להיות לך טוב. זה ממש מעניין. אני אעשה ניסיון כזה עכשיו. תעשה, תראה לנו לחזור. אני שמח שנתתי לך השראה. אז ככה, בואו נדבר קצת על הנושאים שאשכרה רצינו לדבר עליהם, שהם טכנולוגיים וזה. יאללה. אלון, תבחר מה אנחנו מדברים עליו קודם. זה. על זה, אוקיי. אז בעצם מה שקרה זה אחד מהחדשות הכי גדולות בקריפטו, ב-NFT. לאחרונה יש את בורד API Club. מה זה? ג'סטין ביבר, לא? זה ג'סטין ביבר. זה ג'סטין ביבר, כן. אז בורד API Club, שזה בעצם פרויקט של יוגה לבס, בעצם רכשו
מלארווה לבס, שזה הפרויקט קריפטו, גם הוא בין הראשונים, כאילו יש את השתי פרויקטים הכי גדולים בעולם. אמרת איזה 60 מילים שהבנתי מתוכם אולי אחת. יש שני פרויקטים סופר גדולים. כן. בורד איפ יאט קלאבס. נכון. וקריפטו פאנקס. אוקיי. שניהם נמכרים. קריפטו פאנקס זה כבר שנים. אז רגע, הבורד איפ יאט קלאב זה קופים, כמו שאתם רואים פה בתמונה, ומי שלא רואה בתמונה, זה מין גיפים של קופים כאלה שהם אותה תבנית, פשוט כל פעם... סליחה, אדוני, זה PNG, זה לא גיף. PNG שהקוף בעצם פעם עם משקפיים, פעם עם כובע, פעם חיוך, פעם קוף רנדומלי כזה, וקריפטופאנק זה אולי וקריפטופאנק זה אולי ה-NFT הכי מאפן של ציורים מפוקסלים כאלה, שזה נראה די כמוני. קריפטופאנק זה NFT של 16 על 16 פיקסלים, שהרעיון העיקרי זה שיש לך גם את העניין של הנדירות, אבל כל פיקסל פה שווה זהב, כי היצירה עולה נגיד איזה 80 איתריום, 100 איתריום. אוקיי, אז מה קרה להם? קיצר, בורד אייפ, המשיקים שלהם, רכשו את לארווה לבס, את ה-IP של קריפטו פאנקס, וגם עוד אחד שקוראים לו מיביטס, שזה 3 פרויקטים עכשיו מהגדולים בתחום, הם עכשיו תחת אותו בית. זה כמו שילוב של פתאום עם קוקה קולה, תקנה לך את רדבול ו... זה יעלה את הקופים משמעותית. זה העלה את הקופים כבר באיזה 10 איתריום מהיום, זה העלה את קריפטו פאנק, זה העלה את כולם, זה אומר גם שהם יכולים לעשות שילובים בתוך העולמות האלה של הקופים. לא, זה העלה לנו קריפטו אייפ. אני לא חושב שהם ילכו לכיוון של קריפטו אייפ יאט קלאב, אבל זה אומר שהם מוכנים לשים כסף, הם קנו 400 קריפטו פאנקס, 400 קריפטו פאנקס כחלק מהעסקה הזאת. זה המון כסף. זה מטורף. זה המון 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 כסף. וזה בעצם מראה לך שאשכרה, עם המדיה המסורתית ועם הכסף האמיתי, הכסף שכרגע קיים בכל ההייטק למיניהם לא ייכנס לקריפטו, הכסף שבקריפטו גם יכול להיכנס לקריפטו, ואם ההזדמנויות האלה לא ייקחו אותם VCs רגילים, Venture Capitals רגילים, אם זה קרנות הון כאלה או אחרות, אז קריפטו ייקח אותם. וקריפטו ייקח וישלב שני פרויקטים שהפכו להיות עכשיו השני פרויקטים הכי חזקים, בלי... כי קריפטו פאנקס ובורד אייפס תמיד באו ורבו אחד עם השני מי הכי חזק. מי הכי חזק עכשיו? יוקה לבס. כי הם קנו את שניהם, כי יש להם את שניהם. ועכשיו זה גם נותן לך עוד משהו מאוד מעניין, שלבורד אייפ יאט קלאב זה אחד מהדברים שהכי רלוונטיים שם, זה החוזה. אתה יש לך זכויות שימוש גם מסחריים וגם של קופירייט. אתה יכול לעשות מרץ' עם הדבר הזה. אתה יכול לעשות מרץ', אתה יכול למכור את זה, אתה יכול לסחור את זה, אתה יכול להביא את זה לפרסומות. עכשיו קריפטו פאנקס גם חל תחת הדברים האלה. כלומר, אם עכשיו אתה רוצה למכור את הפאנק שלך, או לשים אותו על פרסומת, או כל המסביב, אתה זכאי לעשות את זה. חזק. אני חושב שלסטטיק יש אחד, לא? אני בספק לגמרי. לא נראה לי. לא יודע מה ראיתי. או יכול להיות שיש לו... אולי לחבר טוב של סטטיק. אני ראיתי פעם אחת בסטורי שהוא ממש קריפטו פאנקס אחד, כאילו ממש תמונה של איש הכי פשוט שאפשר, גנרי בטירוף, אבל הוא החזיק טלפון עם זה, אז אני לא יודע אם זה שלו או של אחד החברים שלו. אני מניח שזה של חבר, אחי, הדבר הזה הוא... יכול להיות שאני לא זוכר טוב, אני מצטער אם אני אומר, רשויות, מס, לא קשור. שמע, זה קריפטו פאנק אחד שווה לך בערך מ-800 עד 900,000 שקל. אני לא בטוח שיש לו כזה. יכול להיות שכן, לא יודע. לא נכנסתי הפעם לארנק של סטטיק. בוא ניכנס לארנק של סטטיק. מסע אל הארנק. סטטיק. אתה רוצה שאולי נדבר בשפת הסתורים אנגלית? אז כן, ובנוסף לזה, עכשיו קרה עוד משהו. לא, רגע, שנייה. אנחנו רוצים אולי לדבר קודם כל על אפל ואז? כן, נעשה כזה מחצצה. בוא נדבר חצי על אפל ואז... בוא נעשה מחצצה כי אנחנו באמת... אני מרגיש מהקהל שהם רוצים טיפה בקטנה אפל. קהל, מה אתם רוצים? נשאיר את הסטודיו לסוף ונתחיל לדבר על ההתחלה של האפל. קודם כל הוא שק. קודם כל, לפני הכל, אייפון חדש. הוא לא ממש חדש, הוא בעיצוב של האייפונים של פעם. וואי, זה נראה ממש ישן. SE הקודם, בגוף של אייפון 8, שזה ככה נראה ה-SE הקודם. הוא במחיר של $429 לפני מיסים. אני יכול שאלה? ורגע. למה זה נראה כזה מכוער? זה ממש מכוער ויש לו שוליים, ואני לא מבין למה להמשיך להוציא אייפונים כאלה, כי כל ה-UI צריך להמשיך, כאילו להתאים אותו גם למסך כזה, שזה מאוד מוזר לי. כמה זה $420 בשקלים? אז זה כאילו $1,500, 1,500 שקל, אבל זה יעלה בערך לפי דעתי 2,000 כן, זה הוסיף מיסים בקטנה.
תשמע, הדבר ראשון, כאילו, למה אפל מוציאים כזה טלפון, זאת שאלה מאוד מעניינת. אני מתאר לעצמי שהם לא היו מוציאים את זה. זה נטו Touch ID. אם לא היה לזה ביקוש. אני חושב שיש לזה ביקוש. לא, זה Touch ID, זה פשוט להגיד אנשים שעדיין לא רגילים ל-Face ID ורוצים להשתמש בכפתור. כן, יש הרבה כאלה. אני נגיד אשתי, היה לה את ה-SE הקודם, ואני ממש הייתי צריך לשכנע אותה הרבה מאוד זמן, בשביל שתעבור לאייפון 13. אולי אני קצת אידיוט עם הקטע של אפל, אבל אני יודע שבאייפד יש להם את ה-Touch ID בתור הכפתור של הזה, אז למה כאילו לא, אם זה ה-Touch ID? יפה, שאלה טובה, שי. אני לא מבין למה אין בכל האייפונים גם Face ID וגם Touch ID. לא, זה עניין של מחיר. ברור שזה מחיר, כמה זה כבר מייקר את האייפון? זה מייקר את זה בעוד $5, תכפיל את זה ב-10, וזה מה שהם גובים על זה. שים לי את זה רק בפרו, ואני בסדר עם זה. אבל ברמת העיקרון, מה שקטע באייפונים האלה, זה שהפס ייצור מוכן. יש כבר את המפעל שיודע לירוק את הטלפונים האלה. רגע, זה בגלל שזה היה ב-8? בגלל שזה אייפון 8? כן, זה אותו עיצוב, אז זה זול לייצר את זה. זה לא רק האייפון 8, זה גלגול של האייפון 6. אתה מבין? הטלפון הזה קיים כל כך הרבה זמן, וזה אותו פס ייצור, אתה יודע, כל פעם מעדכנים קצת, האמת שאני לא יודע אם זה כמו האייפון 6, כי זה כאילו כבר עבר איזשהו תהליך, אבל ברמת העיקרון, הפס ייצור מוכן, זה לא שאתה צריך לבנות עכשיו מפעל חדש, שמההתחלה יבין את כל התהליך של איך לייצר את הטלפון הזה כמו שצריך. אתה מסדר את הלוח מחדש. כן, אתה מעצב או שיש שינויים קטנים בפנים, מחליף את המעבד, ויש לך היצור הכי קל בעולם, יש לך את החומרים, האלומיניום ממוחזר מאייפונים אחרים. הם דיברו על זה שזה ממוחזר, הדברים האלה? כן, בגאווה. כן. בגאווה גדולה, כל העניין של המחזור. הם בפער גדול מהמתחרים במחזור האלומיניום שלהם. אני חושב בכללי שזה לא רק, זה יותר המהלך הזה, מה שאמרת עכשיו, כאילו, זה לא רק ממחזר את איך שזה נראה, זה ממחזר את כל מה שהיה לפני בפס ייצור, ואת האלומיניום וכל הדברים האלה שהאייפונים שמוחזרים אליהם, וזה פשוט כלכלית הדבר הכי טוב שאפשר לעשות. מאוד כלכלי, גם אתה מוכר אותו ב$430, מחיר עלה, הוא היה $300, $400, סליחה, בקודם. ועברו שנתיים והוא עלה $30, סתם כי אפל יכולים. מה זה סתם? אתה יודע, שבבים אולי טיפה יותר יקרים. כמה זה ברובלים רוסיים? אולי הוא מגיע עם 5G, שזה יתרון שזה עולה קצת יותר כסף. אבל ברמת העיקרון, זה די מדהים. מה שמדהים בטלפון הזה, זה שהוא מגיע עם מעבד A15 ביוניק, שזה המעבד של האייפון 13, שזה אחד המעבדים הכי חזקים שיש היום בעולם. והיום האייפון SE3 יותר חזק בכוח עיבוד שלו מהגלקסי S22 אולטרה. זה פסיכי. שזה די מטורף. זה פסיכי. זאת אומרת, האייפון אומנם מאפן, מסך ישן, קצוות, מצלמה לא הכי טובה, בטריה לא הכי טובה, אבל הוא יכול להריץ כל מה שהאייפון הכי חזק להריץ. אבל אם אתה נותן את זה לסבתא שלך, יכולה להשתמש בו 5 שנים. לגמרי, וואו. זה כאילו... אבל גם אני שואל את עצמי, משהו שהוא ממש מוזר לי פתאום, שכל טלפון לאחרונה, אנחנו רואים אותו עם 3, 4, 5 מצלמות. הטלפון הזה יהיה מצלמה אחת, זה אותו מערך 12 מגה פיקסל. 12 מגה פיקסל, וכאילו זום אין יהיה לך מוגבל קצת, וזה לא, נראה לך שזה ישפיע על איכות חיים של המשתמשים? אני חושב שיש אנשים שלא אכפת להם שהמצלמה שלהם היא לא המצלמה הכי טובה שיש שם. יש הרבה אנשים כאלה, ויש הרבה אנשים שלא צריכים 4 מצלמות בטלפון, ואני בטוח ב100% שאם אפל לא היו מוכרים מלא טלפונים כאלה, הם לא היו מייצרים אותו, כי אתה יודע, זה פשוט כסף קל בשבילה. לא, בוודאות זה מקום כאילו של מאוד קל להם לעשות את זה, ומאוד קל להם ליצור את זה. אני אישית, ה-S22 עם כל המערך מצלמות של ה-S22 אולטרה הוא מדהים. מדהים. אני מאוד אוהב את ה... אתה לא משתמש בזה בפועל. למה? מצלמה פי 10 כאילו זה להיט. אתה שם לב גם לטרנזישן. בשנייה שזה עובר בין המצלמה למצלמה, לפעמים זה הפוקוס לוקח לו איזה מאית שנייה. העדשה הזאת הטלסקופי מדהים. לא הטלסקופי, זה שהפוך. הפי 3. כן, יש אחת שהיא באמצע, שהיא לא הרגילה והיא לא זה, אני לא יודע אם זה, כאילו, לא יודע למה זה נותן, כי בפועל כשאתה עושה זום עד הסוף, עדיף לך או ללכת אחורה טיפה ולצלם עם הכפול 10, או ללכת קדימה ולצלם עם הרגיל, כי היא פשוט לא טובה, היא לא נראית טוב, הקונטרסט שלה מוגזם, הכל שם... אני חושב שזה לנוחות. זה חדות קיצונית כזאת, משהו מוזר בטוח. כן, אבל לחדי העין, כאילו, יכול להיות שזה יפריע, אבל בסופו של דבר בתור כלי, אתה יודע, אתה אומר פה, ורואים את זה כל פעם מחדש, של היותר זום, תמיד מנצח. יותר זום נחשב יותר טוב אצל הלקוחות. אבל יש הרבה אנשים שלא אכפת להם, מבחינתם האייפון SE הזה, זה מספיק טוב, כמו שאמרת, טלפון לסבתא, טלפון לסבא, טלפון לילד, אתה יודע, עכשיו יש לך ילד. לילד זה חזק. כן, להכניס אותו גם לאקוסיסטם של אפל, יש מלא רווחים שם. כן, יש לך את כל היתרונות של האקוסיסטם. אבל אני עדיין רואה הרבה יותר הגיוני לקנות אייפון 12 מיני, או אייפון קודם יותר, 2 דורות קדימה. כן, אייפון 11 אגב עולה כמעט אותו דבר, וזה כאילו... והוא הרבה יותר שימושי. והוא הרבה יותר טוב, אבל מה שקצת חבל לי בסיפור הזה, זה שלא עשו את הדגם הפלוס.
אם היו מביאים את ה-SE פלוס, זה יכול להיות הרבה יותר מגניב. שהיה לנו כמו האייפון 8, שהוא גדול, עם מסך גדול, עדיין עם Touch ID, אני חושב שדווקא לזה אנשים כן מתגעגעים, כי טלפון קטן, כבר היה את ההזדמנות לכל מי שבאמת רצה טלפון קטן, וטוב, קנה את המיני, גם ה-12, גם ה-13. אוקיי, אז רגע. למה אתה לא עובד באפל? אפל, אם אתם רוצים שאני אעבוד אצלכם, אני מוכן, אבל אני... רגע, אבל הוא אמר אפל פעם ראשונה ולא אפל. זה בגללך, השפעת עליי לרעה. אני אוהב אותך. די כבר, קחו חדר. איזה מלך הוא. אבל זה לא נגמר בזה, כי אפל... כן, מה עוד חדש? יש עוד למטה באתר? אם עכשיו אתה גולל למטה, זה עושה לך עוד פלופים? אם אתה גולל לטאב הבא... לטאב הבא. חברים, צבע חדש, כולם בעננים, אני לא מאמינה. וואו, איזה צבע חדש. האמת שכולם מסתלבטים על זה שזה בסך הכל צבע ולמכפת, אבל... איזה צבע חדש, האם אני יכול לשים על זה עין, של למה הצבע החדש הזה... אבל אנחנו רואים, זה לא חיקוי של הירוק שלהם, תראה, זה ירוק שונה, אחי, זה ירוק זית, זה משהו אחר לגמרי. אלפיין גרין. כן, ואני חושב שאנחנו רואים פה מגמה שונה מאפל, שגם בשנה שעברה וגם השנה אנחנו רואים צבע חדש אחרי חצי שנה, אני חושב שזאת מגמה שתישאר גם הרבה זמן, כי הם רוצים להראות רלוונטיות. בסוף מישהו שקונה אייפון באמצע השנה, הוא מתלבט אם לחכות לסוף שנה כדי לקנות החדש, ועכשיו יש להם את הסיבה לקנות באמצע שנה. אני ראיתי כמה אנשים שכתבו לי, שהם בגלל שיש עכשיו אייפון ירוק, הם יקנו עכשיו ולא יחכו לאייפון 14. אז אני אומר לך, זה נטו זה למכור באמצע, ולהעיף את הגלקסים, או מה שיש באותם ימים השקות. בשונה משנה שעברה, שנה שעברה הם הוציאו אייפון 13 סגול, אבל לא 13 פרו, רק את ה-13. והשנה קיבלנו ירוק גם את ה-13 וגם את ה-13 פרו, וה-13 פרו הירוק הזה נראה כמו אייפון 11 פרו, שהיה מדהים בעיניי, וצבע מהמם, ועכשיו אני ממש רוצה את זה, אני לא יודע איך, אולי מישהו רוצה לעשות החלפה, תקנו אייפון 13 פרו ירוק, אני אתן לכם אייפון 13 פרו מקס כחול. אופה, חזק, זה מהמקס לרגיל, זה שווה. כן, אני אתן להם. אז הם עשו כאילו ניסיון... חוץ מטאקי, שהם עשו פה שנה צבע, הם עשו פה עוד משהו? לא, שנייה, חכה. הם עשו ניסיון שנה שעברה, כמו שהוא אמר, באייפון הרגיל, ולא בפרו הם הוציאו צבע חדש, ועכשיו הם ראו שזה עבד להם, אז הם עושים את זה בליין הזה. אני חושב שגם, תכף תראו גם את האייפדים, אבל יש משהו בעניין של הצבעים, שנטו הנראות בחוץ מראה לאנשים שקניתי את החדש, ואנחנו רואים כמה זה משחק תפקיד. כאילו, זה שיש לי את החדש כל הזמן, הרבה יותר מגרה אותי לקנות. אתה אומר שזה סווג, כאילו, זה יותר עניין של אמירה. אחי, זה שיטת שיווק שאפל כאילו דוגלים בה הרבה מאוד זמן, וזה מתחיל להיות כבר בתדירות נורא גבוהה, כל חצי שנה לקנות מכשיר חדש, או כל חצי שנה כבר יש לי את האופציה לקנות מכשיר חדש, אם לא הספקתי את הקודמת. כאילו, אנשים צריכים איזשהו, כן, טריגר, אבל אפילו הטריגר הכי קטן כמו צבע, אשכרה יכול לגרום. עכשיו, תכף זה לא מצדיק את כל היחס, אתה מבין? אנחנו לא אמורים לדבר על זה יותר, כי זה כולה אייפון בצבע חדש, זה לא ש... ואגב, זה לא משהו שאפל המציאו, זה קורה בגלקסי ובכל מיני דברים כאלה, הרבה פעם שפתאום יוצא דגם חדש בצבע אחר. באמצע השנה? בוא נגיד ה-FE הם מוצאים וכאלה. כן, או מהדורה, לא דגם חדש. בדגמים אחרים, פשוט בארץ זה פחות קורה, ואגב, לסמסונג יש גם קטע כזה, שאם אתה קונה דרך האתר של סמסונג, יש לך אופציות של צבעים שלא מגיעים למקומות אחרים, שהם נמצאים רק באתר של סמסונג. שזה ממש נחמד, אבל אין את זה בארץ. אני טועה למה פלייסטיישן, אקסבוקס ודברים כאלה לא מוציאים, נגיד השחור לבן של הפלייסטיישן, אז להוציא אותו רק בלבן, ואחרי חצי שנה גם בשחור. סוני עשו בדיוק את זה. אחרי חצי שנה? שהם הוציאו עכשיו עטיפות כאלה, שאתה יכול להחליף את הפלסטיקים. כן, אבל העטיפות של הפלסטיקים זה פחות מעניין. לא, אז תוציא, בדיוק, שהקונסולה עצמה תהיה כזאת, ולמרות שהם עושים את זה עם משחקים, יש להם... כן, הם גם מוצאים קונסולה יותר קטנה. לשלט הם יש סקינים דיקלים כאלה. לפני שאנחנו עוברים, האייפון הזה הוא פשוט צבע חדש, אין בו שום דבר שונה מבפנים, זה נטו צבע. אותו דבר בו. עשו טאקי, שונה צבע. ואני חושב שזה פשוט, זה אפילו לא לקח להם יותר מדי אינדוס, כי הם פשוט לקחו את הכחול ושפכו קצת מהדלי לתוך זה, ויצא להם פשוט צבע חדש. אתה אומר, הם לקחו את הצהוב. המפעל עצמו כבר עושה את זה. אז זהו, אז קיבלנו, הדבר הבא שקיבלנו באירוע היה אייפד אייר חדש, וגם פה... איזה פאוור רינג'רס. לא, הוא מטורף, אחי. זה צבעים של פאוור רינג'רס. אז זהו, השינוי פה לא ענק, אבל... מה? כאילו לא, אין כאן הרבה שינויים, אבל השינוי היחידי שיש הוא שינוי מאוד גדול. זאת אומרת, לקחו את האייפד אייר, שהוא נראה כמו אייפד פרו, והאמת שהוא אייפד מדהים, כבר היה בבסיס שלו, ונתנו לו את אותו מעבד M1 שאנחנו מכירים מהמקים, מהאיימק, מהאייפד פרו 12 אינץ'. אני חושב שזה יותר נתנו ל-M1 מחיר חדש. זהו, וכל זה ב$600, שזה די, זה כאילו הוריד את המחיר. זה לא שנתנו לאייפד הזול את המעבד החדש, זה שנתנו למעבד החדש את המחיר הזול. שאלה אולי קצת של בורות. תחשוב לקחת את הדבר הזה רק בשביל איזו אפליקציה כבדה שיש לך בחברות. יש כל מיני חברות הייטק שיש להם אפליקציות שלהם. זה בדיוק השאלה שלי. למה אני צריך אפליקציית M1 לאייפד? כאילו מה פרוקריאט? מה לוקח לי הרבה CPU? קודם כל כבר יש לך תוכנות עריכה כבר באייפד עצמו. יש לך הרבה דברים שאתה יכול לעשות בו. אני בטוח שלא מנצלים אפילו חצי מהכוח, אבל
זה כן מהלך גאוני, כי אני עוד שנתיים לא רוצה לקנות מחדש אייפד, אני רוצה להשתמש בזה, אם תצא עכשיו אדובי אפטר אפקט, לא יודע, אם יצא פוטושופ מלא לפה, אני לא יודע מה יקרה. עכשיו במק OS אתה יכול כבר להריץ את האפליקציות של האייפד. כן. לך תדע מה יהיה עוד שנה. כן, יש מצב שזה לא יהיה הפוך. זה בדיוק הטריגר להפעיל את האפליקציה של המק OS ב-iOS. אגב, אני חייב להגיד אני קניתי את האייפד פרו 11 אינץ' שניים לפני ה-M1, אם אני לא טועה, אחד לפני ה-M1, 2019 או 2020, אני לא זוכר מתי קניתי אותו, אבל... פעם בתקופתנו לקחנו את הסלים לאפל, וחזרנו עם האייפד לילדים. תפוחים טריים. נתתי שטח של אמא שלי, וקיבלתי חתיכת אייפד. הוא צודק, אז זהו, אז עכשיו האייפד שלי יחסית חלש. והיום האייפד מפלצת, כאילו באמת, אני מאבד M1 במשך, לא יודע מה, חצי שנה, 8 חודשים, החזקתי את הערוץ הזה על מחשב שרץ על M1. ולקבל את זה באייפד זה פשוט מדהים. עכשיו, באייפד יש אפליקציות מקצועיות, הרבה מאוד. מעבר לפרוקריאייט, יש לך את אוטודסק, שזה החברה שעושה את אוטוקאד, ואני לא זוכר, כל אלה זה בעצם כמו סינמה 4D, זה תוכנות לסרטוט ומידול וכל הדברים האלה, והן עובדות מאוד טוב על אייפד, אתה יכול את כל הרינדור אתה גם עושה? אתה עושה את האקספורט של הרינדור בתוך האייפד? לפי דעתי אתה יכול לעשות הכל. ה-M1 אמור לעבוד מאוד טוב עם זה. אני אגיד לך מה, שלי מתה על זה. אבל תחשוב יותר מזה, ברגע שיש לך את ה-M1 בכל הפלטפורמות, אתה בתור מתכנת, כתבת למחשב, זה גם יפעל על האייפד. אז זה השלב הבא, הם יעשו את האפליקציה שהם בונים למחשב, יש להם את הכוח להפעיל את זה גם על אייפד, זה יפעל על אייפד. וזהו, האמת שזה לא שינוי גדול, כי האייפד פרו 11 אינץ' זה די אותו דבר. האייפד פרו 11 אינץ' עם M1 זה בערך זה, פשוט שעכשיו כמו שקיסר אמר, זה יותר זול. וכמה שנותנים לך עיבוד ביותר זול, זה תמיד יותר טוב. אבל עצה קטנה. אני בגדול, עצה בשביל טים קוק? עצה בשבילכם בגדול, לא בשביל טים קוק. אני מן הסתם, כשאני מגיע להרצאות וכאלה, אני כותב על הטלפון, יש לי את העץ, זה סופר נוח, זה ממש מגניב. אבל בת זוגתי, יש לה אייפד. שתחיה. והיא בעצם כותבת את כל הדברים, יש לה בפרוקריאייט, לא פרוקריאייט, יש לה נוטביליטי, שזה אחלה תוכנה לסטודנטים, והיא כותבת את כל הנוטים שלה שמה, וזה מסתנכרנים במחשב וכל מסביב. היא לפני 3 חודשים, קודם כל היא כותבת, לפי דעתי יש לה איזה 8 שעות שימוש באייפד ביום. כאילו, היא עושה איתו עבודה מטורפת, 8 עד 10, זה השעות שלה. אתה יכול לראות גם, יש לך את האנליטיקות של כמה שעות אתה. זמן מסך. אז היא, אחד מהדברים שהיה לה מאוד קשה, היה לה בעיה עם המפרק כף היד. ומשהו סופר מוזר, זה שהיא החליפה את המגן מסך למשהו שקוראים לו פייפר-לייק, וזה מרגיש כמו נייר, זה עושה לך יותר חיכוך, וזה ממש עוזר לה עם הקטע הזה של הבעיות בכף יד. אבל למה זה עוזר לה בכף יד? אני לא יודע, משהו בחיכוך של זה מאוד עוזר, אולי מרגישה שהיא לא צריכה ללחוץ חזק יותר? יכול להיות שיש איזה... וכבר הנגיעה במסך זה כבר מספיק... יש מצב שזה זה. מאוד מוזר. אבל זה הרבה סטודנטים מתלוננים על זה, וזה הפתרון, הפייפר-לייק הזה, הסקין, זה ממש עוזר משום מה. אז יש לנו השקה מיוחדת, באתר של שי מתנה, כיסוי מסך. קוד קופון שי 15 לקבל 3% הנחה, את ה-15 אני מקבל. 15 לא קשור. 15 לא קשור. רגע, אני ראיתי את הטוויטר של אלון גריני, והוא כתב, וואי, איך אני אוהב חורים במחשבים שלי. אז כן, מה קרה אלון? מה קרה אלון? ספר. אז הדבר הכי גדול שהיה בהשקה של אפל ביום שלישי האחרון, זה היה השקה של מעבד ה-M1 אולטרה. שזה כאילו, גם כן אפשר לצחוק, אולטרה, גייס 22 אולטרה, זה... לא הבנתי את זה, אני באמת הושפלתי באותו רגע, אמרתי, לא יכול להיות. כן, אני כאילו הייתי בשוק לרגע מהשם, אבל... אפל לקחו מסמסונג. המעבד S22 אולטרה החדש שלנו. אחי, כולם צחקו על סמסונג שזה שם של פאור רנג'רס, ועכשיו אפל עושים את זה, לא מבין. אבל אתה מפסיק לצחוק ברגע שאתה שומע מה זה, המעבד הזה. ובעצם מה שאפל לא סיפרו לנו בהשקה הקודמת, שהם השיקו את ה-M1 Max, זה שיש לו בעצם חיבור ישיר לעוד מעבד. ואז אפשר לקחת 2 מעבדים של M1 Max, ופשוט לחבר אותם למעבד אחד. לגו. כן, והם מתפקדים בתור מעבד אחד, ואז פשוט הביצועים כמעט מוכפלים, וזה די מטורף. אני אף פעם לא הבנתי, 20 ליבות. תמיד היה לי בראש, למה הם לא מחברים כמה מעבדים כל הזמן? למה עושים 4 מעבדים במחשב? יש כאלה לוחות M לשרתים, שאתה יכול, גם אתה יודע, אינטל ו-AMD, שאתה יכול לקחת כמה
אתה יכול לקחת כמה מעבדים ולעבוד איתם ביחד, אבל זה מצריך תוכנה מיוחדת, זאת אומרת, זה לא קורה נייטיב. זה לא מתאים לכל אפליקציה. וגם אם אתה עושה את הדבר הזה, שים לב שיש לך עניין, שיש לך bandwidth בסופו של דבר, של כמה מידע יכול לעבור מכל מעבד לכל מעבד, ויש לך איזה נקודה, שהיא הנקודה שאומרת לך, נגיד אחרי 4, אחרי 8, אחרי 9, זה פחות יעבוד טוב. עדיף לך להביא עוד רייט של מעבדים ולעשות את זה אצלו, כי יש לך בוטלנקים כאלה או אחרים. אז יש לך לוגיקה. אני חושב שאנחנו נגלה, ברגע שהדבר הזה אשכרה יגיע לאנשים ויתחילו לבדוק אותו, אז אנחנו נגלה, האם באמת יש שם צוואר בקבוק, כמו שאתה אומר, בין המעבדים שבאמת לא מצליחים לייצר את ה-800 מגה-בייטס בשנייה. כן, בדיוק. מה שכן, נגיד NVIDIA עושים את זה מצוין, יש להם את ה-DLSS לפי דעתי, הם קוראים לזה, שאתה שם שתי כרטיסי מסך עם איזה פלופ באמצע, וזה נגיד עובד מצוין, אבל מעל 2 זה לא עובד. בדיוק, כי יש להם את ההגדרה הזאת. אז זהו, אז גם פה השני מעבדים האלה, אני לא יודע אם יש כאן את האנימציה הזאת, שמחוברים לעצמם עם החיבור הישיר הזה, ודרך החיבור הזה עוברים באמת אין ספור... יש ספור, זה 800 ג'יגה-בייט בשנייה. כן, שזה מטורף, אבל זה כמות מטורפת של נתונים. וזה בעצם נתן לנו מעבד M1, כמו שאנחנו מכירים מלפני כמה זמן, פשוט יש לנו 20 ליבות CPU, עד 64 ליבות GPU, ועד 128 גיגה רם Unified Memory. זה מה זה לא אומר לי כלום, ה-20 קור GPU וה-64, אין להם כרטיס מסך? זה די מעצבן אותי, כאילו, למה זה מעצבן אותך? אינטל אומרים שיש להם 16 ליבות. אבל לא אכפת לי מהביצועים, שיהיה לך 2 ליבות, ושהליבות האלה יעשו ביצועים כמו לא יודע מה. זה לא משנה כמה ליבות יש לך, אז אתה עושה מולטי-ת'רדינג, בסדר. זה מאוד משנה. ככה עושים עוד כוח. אבל אתה יכול לעשות מולטי-ת'רדינג יותר יעיל, ואז יהיה לך פחות ליבות עם יותר כוח. זה לא כזה קריטי. הקריטי זה כמה טרנזקציות אתה יכול להריץ מתוך המעבד, בסופו של דבר בתור יוזר. תשמע, אני לא יכול להגיד שאני לא מומחה בסיליקון בכלל, זה מאוד מאוד מורכב. ממה שאני כן יודע, ואתה גם יכול לראות את זה בשטח, אינטל הולכים בכיוון הזה של לשים 4 ליבות efficiency, ואז 8 ליבות... אני לגמרי בסדר אם לשים יותר ליבות במעבד, אני פשוט חושב שמבחינה שיווקית, אני הייתי גם בצד התוכנתי וגם בצד של השיווק, אני לא רואה את הערך של להגיד לי 64 קור GPU, המספר שלהם יותר גדול מהמספר של השניים, אז זה אומר שזה יותר טוב. התרגום אצלי הוא מאוד פשוט. אני עם מעבד M1, שיש לי פה, שיש לו 8 ליבות, אם אני לא טועה. ב-M1 יש 8 ליבות, אני לא זוכר. נגיד 8, יכול להיות ש8 או 10. ב-M1 יש 8 ליבות CPU, וסרטון של 12 דקות לוקח לי לייצא בפיינל קאט 7 דקות. סבבה, וב-10 ליבות של ה-M1 Max, זה לוקח לי 3 דקות, אתה מבין? אבל זה הקטע, כל ליבה של CPU היא שונה בקצת, יש לך מודלים של ליבות. ברור שזה שונה. ואז בשנייה שפתאום דופחים לך איזה קונספט פרסומי, שאומרים לך 64 ליבות, זה לא אומר שום דבר. אני חושב שזה יותר עניין של השוואה, פשוט מי שיש לו את ה-M1 Max ידע כמה כוח יש ל-M1 Ultra. ברור שזה אומר, מה זאת אומרת? אתה יודע, זה חשבון מאוד פשוט, יותר ליבות, יותר כוח. אבל יותר ליבות ישנות, זה פחות כוח, ואם זה ליבות חדשות של ה-M1 Max, אז ברור. לא, הוא אומר שכל ליבה ספציפית צריך לדעת את הכוח שלה, ולא תגיד לי כמה ליבות יש, זה לא... כאילו בשנייה שאומרים לי... תגיד לי כוח, אל תגיד לי. זה מעבד עם 18 סיביות. עכשיו, כאילו, בשנייה שאני מקבל בריף שהלקוח אומר לי, תגיד 18 סיביות או 64 סיביות למעבד, אין לזה שום משמעות לקהל, ואין לזה שום משמעות לאף אחד. אני מבין אותך, אנחנו פשוט מגיעים מכאן מנקודת הבנה וידיעה שאנחנו כבר מכירים את ה-M1 Max שיצא לפני כמה חודשים. בדיוק, זה יותר השוואה. וזה מעבד חדש מאוד, וזה בגלל זה גם כל הבלגן, שה-M1 Max הזה, שיש לי אותו פה בגרסה הכי חזקה שלו, העיף לכולם את המוח, ואין לפטופים עדיין שבדיוק משתווים למה שהוא יכול לתת לנו. ואז פתאום אומרים לך, אולטרה, פי 2. אם לא לכם מה לעשות עם ה-M1 שלכם, אז עכשיו לא לכם יותר מה לעשות עם ה-M1 אולטרה שלכם. אתם תוכלו לרנדר עוד יותר פחות דברים של 8K, 4K, 12K, 27K. פסיכי. אז זהו, אני מתאר עצמי שמה רגע, אבל לפני, אני חייב שתסביר לי משהו בתור בן אדם שמבין מדי. ב-M1 אולטרה, תחזור רגע לקודם. יש לך אופציה? הופה. אני גולל בכל הכוח. הנה זה. שנייה, זה RAM, נכון? Unified Memory. כן. יפה. ה-GPU נמצא תמיד בתוך המעבד, אין להם כרטיס מסך. אין להם כרטיס מסך, זה GPU, on-board GPU, כן. אתה יכול לתת לי פחות או יותר, למה לא מדברים על כמה הכרטיס מסך הזה, של ה-M1, ביחס לכרטיסי מסך 3080? מישהו באפל מחפש כרטיסי מסך? דבר ראשון, אני חושב שזה לא מגיע, כאילו ב-M1 Max זה לא באמת הגיע ל... זה לא יהיה קרוב. כאילו, אתה יודע, זה כן מגיע... זה לא קרוב? לא יהיה קרוב. אז מה הם עושים? רגע, דבר ראשון, שאתה אומר 3080, יש לך 2 גרסאות עיקריות. יש לך את ה-3080 שיש לנו בדסקטופים, שהם גדולים כאלה, הם מעבדים, והם עובדים במתח גבוה, ויש לך את ה-3080, שזה אותו דבר. המתח גבוה. הם פשוט הם בלפטופים. ואז זה אותו צ'יפ, הוא קטן יותר, יש בו פחות חשמל עובר דרכו, אז הוא
פחות, הוא יותר מתחמם כי הוא יותר מתחמם, והוא נותן לך מן הסתם, אני חושב 70% פחות, לא 70, 30% פחות בביצועים, משהו כזה. עכשיו, בפועל, ה-M1 Max לא פירק את ה-3080 או 3090 של לפטופים, הוא לא פירק אותם, כי גם השימושים הם קצת שונים. כן, אין לך גם מה תשתמש בו. אחי, אם אני מריץ פורטנייט עכשיו על מק, הוא יעבוד לי סוף סוף על ה-M1 Max, הוא אמור לעבוד בכל מקרה לפי דעתי, אבל כאילו זה לא, הרזולוציה של ה-RTX והכל, זה לא יעבוד לך כמו שצריך, כי זה לא בנוי לזה. זה לא מותאם לזה. אני נגיד, שום דבר לא גורם למעבררים במקבוק פרו שלי לרוץ, חוץ ששמתי Shadow of the Tomb Raider, וניסיתי לעלות ברזולוציה, וכמה שזה פתאום המחשב התחיל לעבוד, ואתה יודע, כי זה לא מחשב לגיימינג. הוא מריץ חלק? זה לא שהוא לא מחשב לגיימינג, אני חושב שהמשחקים של היום פשוט לא בנויים. הם לא אופטימייז לפי דעתך? כן, הם לא מתאימים לזה. עדיין לא? כי המשחקים של אפל ארקייד, שאומנם הם עדיין לא כאלה מטורפים, ירוצו עליו בלי שום בעיה. איזה משחקי ארקייד אפל יש להם? מיינסוויפר וסוליטר? לא, יש להם מלא משחקים שם, אבל זה לא ברזולוציות, לא בגרפיקה של... זה עוד לא מגיע למקום הזה, אבל יכול להיות, אני לא יודע, יכול להיות, אבל עכשיו שיש מעבד כזה שהוא באמת חזק, עם 64 ליבות CPU למעבד GPU לגרפיקה, אז אולי... כן יקום המפתחים ויגידו בואו ננסה לפתח משחק לאפל. שיתנו לי כבר את האופציה לשחק. לפי דעתי בסופו של דבר זה הכל עניין של מפתחים. אבל גם השאלה העיקרית היא, אם אתה אומר שמה שקורה זה שבשנייה שאתה פותח את זה, המעברים מתחילים לגדול, וכאילו זה מתחיל לעשות רעש מבחינת המעברים, זה כנראה בגלל שהוא מתחמם. ואז אם הוא מתחמם, זה לא משנה אם יש לו 64 ליבות או 32 ליבות, אם יש לו 64 הוא פשוט יתחמם יותר מהר. זה לא משנה כל כך. לא, אבל ברגע שיש לך מחשב, נגיד, ואופה, יש לנו מחשב כאילו חדש שבו המעבדים האלה הולכים לשבת, אתה יכול לשים את זה? יופה! אז יש לנו את המק סטודיו הזה, שזה... רגע, למי שאיתנו בספוטיפיי, בואו רק נספור את הכמות של היציאות שיש לדבר הזה, כי זה משהו שאלון מאוד התלהב ממנו. יש פה 4 USB Type-C, 1 של אית'רנט, מה זה החיבור הזה? זה חיבור אית'רנט 10 גיגביט. יש פה את החשמל, שזה חשמל, אין מה לעשות. 2 USB, אני מניח שזה USB 3, או שזה 3.1, יפה מאוד. 2. HDMI כנראה שזה גם 2.1? לא, זה 2. 2 פשוט? כן, כן, אהב לי. למה? כי הם רוצים שתשתמש בטנדרבולט פשוט. הם גם רוצים שתשתמש בטנדרבולט, וגם הם משאירים את זה בתכלס בשביל כבל ארוך כזה, שילך לטלוויזיה רחוקה, שהיא לא אמורה להיות 120 הרץ. אוקיי, אז יש לנו גם שזה דבילי, אבל זה... לא, הם פשוט דוחפים את הטנדרבולט. יש לנו גם כבל אוקס, כי זה משהו שחיפשנו כולנו. כן, אבל זה גם יציאה שהיא בעצם, היא מגבר אוזניות חזק, שמיועד לאוזניות מקצועיות, כאילו, למרות שאף אחד לא באמת הולך להשתמש בזה. מה, יש פנטום? לא. לא פנטום, אני לא יודע אם יש פנטום לאוזניות, פנטום זה למיקרופונים, אבל רגע, אבל בכל מקרה... פשוט הפריאמפ של האוזניות הוא פריאמפ יותר רציני, והוא מוציא עוצמה יותר חזקה, ככה שאתה יכול להשתמש באוזניות מקצועיות ולקבל... אבל תקנו אותי אם אני טועה, במכשירים כאלה, לפני היציאה של האוקס, יש לך רכיב שקוראים לו Digital to Analog Converter, שהוא פשוט דופק לך את כל הסאונד בכל מקרה. זה הדק הזה, בעצם, זה הקוואד דק, וזה תלוי איזה זה, אבל במקרה הזה הם טוענים שזה מקצועי, אז יש לך גם המרה לדיגיטל שיכולה להיות מקצועי. אוקיי. יש כפתור קטן של on-off, ומקדימה יש עוד יציאות למקרה שהיה חסר לך, שזה עוד 2 של USB ועוד 1 של כרטיס זיכרון. שבגרסה היקרה יותר, היציאות האלה, זה גם לא אמרתי בסרטון שלי, בגרסה היקרה יותר, לא, הן כן קיימות, הן פשוט סטנדרבולט גם כן, ולא רק USB. אוקיי. תשמע, זה יציאות שמכבדות אפילו מחשב PC. האמת, שלפי דעתי במחשב שלי יש פחות יציאות. כן, ואנחנו, זה כאילו אחת הבעיות הכי קשות של אפל עד היום, זה שהקונקטיביות שלהם היא לא מספיק טובה, ולראות אותם שמים באמת במק כזה, קורא כרטיסים מקדימה, בכלל UI מקדימה, זה משהו שלא קיים באפל. זה כיף. זה די מדהים כאילו. שמע, זה גם מצחיק כי כל אפל, כל מי שאני מכיר שמשתמש באפל, יש לו את הדונגל הזה של ההאב של ה-USB. לכולם. אז כאילו אולי זה משהו שימנע את זה, למרות שאני לא חושב, אבל... כן. לגמרי, כי גם עכשיו אתה מחבר אחד מהת'נדרבולט האלה למסך, של המסך הזה גם יהיה כמה יציאות, אנחנו עוד רגע נראה גם את המסך סטודיו החדש, אבל מה שעוד חשוב פה, וזה גם אני חייב להגיד שהיה קצת מפחיד שהם השיקו את המחשב הזה, המק סטודיו, אז האנימציה מתחילה בתור עיגול כזה, רואים איזה עיגול, ואז אתה אומר, רגע, מה, זה מחשב עגול, והמחשב העגול, מי שלא מכיר, המק פרו הישן, המקלדת שלי נגנרה. הטרשקן. כן, הפח זבל היה בצורת עיגול, וגם לא היה את הרעיון הזה של לקחת... מקינטוש הישן, כאילו ישן, או לא, 2012. כן, משהו 2012, מק שחור כזה, שהוא כאילו נורא יפה, הוא נראה כמו פח כזה, אבל הוא פשוט היה מחשב מזעזע, הקירור שלו היה על הפנים, פשוט לא הצליח להתמודד. פשוט כן, לא בנו אותו מספיק טוב. שמו מאוורר באמצע, למטה, כל האוויר עובר באמצע, ויש לך 4 לוחות בצדדים. זה לא קירור אותה מספיק טוב, למרות שהוא בין המחשבים הכי שקטים שיש, אז אני לא יודע מה המאוורר, אולי המאוורר בגלל שהוא שקט, הוא לא מוציא מספיק קור, אני לא יודע מה קורה שם, אבל
גם אני חשבתי שבהתחלה זה ייראה כמו הטרשקן, איזה שדרוג של הטרשקן, ואז הם יצאו החוצה וראית שזה הכל מרובע. כן, ואז אתה רואה שזה בעצם סוג של... שני איימקים, שני מק פרו. מיני אחד על השני, וזה גם מה שגורם לנו להבין שזה בעצם המק מיני פרו, ולא המק פרו, שעדיין יהיה לנו, שהמק פרו עדיין יהיה אחד כזה בעתיד, שזה בכלל יהיה מסקרן, אבל עכשיו שגם פה בעצם אתם רואים שיש לנו גם חורים למטה, וגם חורים בגב, ובעצם לראות את הזרימת האוויר שלו, זה מאוד יפה שזה עולה למעלה, עובר דרך הלוחם, מלטף את המעבד, שואב את האוויר החוצה, דרך מלטף את המעבד, הוא מאוד ציורי. תשמע, אבל אני חושב שהם קצת מגעילים, כי הם כותבים פה $2,000 לגרסת בסיס, כשגרסת בסיס פח. באמת, עם שיא הכנות. זה תמיד ככה אצלם, עם 512 גיגה לגרסת בסיס. לא יודע, אני חושב שהאיימקים הצבעוניים, הגרסת בסיס בסדר, לשימוש שאתה רוצה את האיימק. אפשר לדבר על התהליך שיווק שלהם? פה זה ממש גרוע לקנות את זה. על התהליך שיווק שרציתי לדבר עליו עם הכבלים? נו. רגע, אנחנו נגיע לזה עוד רגע. אוף, אוקיי. זה ממש עוד רגע, אנחנו נגיע לזה, כי המחשב הזה, המק סטודיו, בעצם מגיע עם שני סוגים של מעבדים. אתה יכול לקנות אותו עם ה-M1 Max, שמה שיש במקבוק פרו, ואתה יכול לקנות אותו עם ה-M1 Ultra. מקס, ראשי תיבות של מקסימוב, כן? מרוסיה עכשיו, ברח אוקיי. אני כל הזמן מנסה לסדר את התמונה מאחורי. לא נורא, הכל טוב. אבל באמת... רגע, אתה רואה את הטרנזישן הזה? מי שבספוטיפיי לא רואה את הטרנזישן, איזה טרנזישן יפה זה היה. אז כמו שראינו קודם, יש לנו כאן שני מעבדים, וככה כמה שתקנו את המעבד היותר חזק, אז מן הסתם קבלו פה ביצועים יותר טובים, שזה די מטורף. והאמת שזה מחשב מדהים, גם עם מי ש... תעשה לה אורדר נאו, אני חייב להראות להם. אני רוצה להראות להם את המחירים בארץ, כי לקחתי את זה לפה, והנה הגרסה היקרה ביותר, פה באתר של אמירים. מה זה אמירים? 33,500 שקל. זה לגרסה עם 8 טרה אבל, 8 טרה זה לא זול בשום מקום. זה מה שרציתי להראות להם. כן. תראה את הגרסת בסיס. אז זהו, בוא נראה את הגרסת הבסיס עם המעבד... תסתכל. אבל זה המקס, הנה עכשיו יש לנו פה את הגרסת בסיס. תסתכל איזה זבל. תסתכל. רגע, שזה באמת כואב הלב בארץ, זה בכלל עוד יותר כואב. צמן את ה-32, טוב, לא משנה. תקריא, הנה 8,000 שקל, סבבה, 8,300. אוקיי, אז 8,000, ומה יש שם, קיסר? אז זהו, תראו. קודם כל, נתחיל בדיסק קשיח של 512 גיגה, שזה לא... יפה מאוד. אחי, די, זה כבר... 2016 צלצלה, היא רוצה את ה... שים לי hard drive, משהו, רגע, לפחות זה NVMe או שזה SSD? אין לי מושג. לא, ה-SSD הוא סופר מהיר, וזה היתרון, כי הוא גם יושב בתוך ה-M1, ויש לו חיבור ישיר למעבד, והוא סופר מהיר. אבל עדיין כתוב שם SSD ולא NVMe. NVMe פי 20 מהיר יותר מ-SSD נטו עניין של טכנולוגיה. NVMe זה גם SSD. זה סוג של SSD, אבל זה החיבור משם NVMe. לא אומר שזה לא NVMe. לא יודע, אני מניח שאם זה היה NVMe, הם כותבים NVMe, כי זה יותר טוב. לא יודע. אני חושב שזה מספיק מהיר, זה לא אכפת לי מהמהירות, אכפת לי מזה שזה נורא קצת. במיוחד אם זה מחשב לקריאטורים של סטודיו, אתם מצפים ממני להחזיק נס, אני מבין שאני מחזיק נס, אבל עם 512 גם לערוך פרויקט ספציפי, אי אפשר יותר מדי. זה 200-300 ג'יגה לפרויקט, זה לא עובד ככה. עכשיו, זה ששתי כניסות מקדימה, כמו שהוא אמר, הם לא עד סוף היכולות שלהם, לא תנדרבולט 4, מעצבן אותי. נכון שזה טוב שלפחות יש אותם, אבל לא יודע, זה כאילו גרסה מאוד מיותרת. ב-8,000 שקל אתה לא היית מצפה לקבל דבר כזה, זה קצת יריקה בפנים. 32 רם לאנשים, אולי ליוטיוברים זה בסדר, אבל לאנשים שעובדים ב... זה דווקא בסדר, כאילו להתחיל מ-32 זה טוב, כי המק פרו התחיל אז אני חושב מ-8 או 16 גיגה רם, שזה היה בדיחה. מה, 16 זה בדיחה, זה 8 בכלל, כאילו אתה לא יכול לפתוח כרום שם. אבל גם 32 היום, 32 היום זה גם גבולי מאוד. נכון, אתה משתמש בכרום ונגמר לך הרם. כרום ספציפי. אני חושב שהגרסה הבסיסית זה לפחות 2 טרה, היום אני לא חושב שאף אחד יכול לקנות מחשב לעבודה עם פחות מ2 טרה. נכון. ואז העניין של המעבדים הוא כבר שונה. זאת אומרת, אני, במה שאני עושה בווידאו, גם אם אני עכשיו עובר ל-8K, אז ה-M1 Max בהחלט מספיק, ה-M1 Max בהחלט מספיק לי, ואם אני רוצה לפנק, אז אני הולך על 32 ליבות, והאמת שזה די מבאס, כי המק סטודיו הזה יוצא זול בהרבה מהמק, אני כאילו הלכתי על 64 גיגה רם, שזה קצת מוגזר, אבל... זה כמו המקבוק שלך? עכשיו? זהו, זה המפרט כמו המקבוק שלי, שעולה כמעט 18,000 שקל, ואתה פשוט מוותר על מסך ועל הניידות, ואתה מקבל מחשב שגם יש לו חיבור רשת 10 גיגה ביט, שזה סופר חשוב לסטודיו, וגם עולה פחות מ-14,000 שקל. זה לא כאילו אתה מגיע פה ל-10 גיגה ביט, זה בסדר.
מה זה? זה לא כאילו אתה מגיע לפה ל10 גיגביט. לא, יהיה לי. לא, זה טוב גם לחבר נס ודברים כאלה. כן, זהו, זה טוב לעבודה בתוך הסטודיו. אם יש לך נס שב10 גיגביט, יכול לערוך מהנס. יש גם טכניקה לחבר עם זה מצלמת רשת, ואז זה נראית מדהים. סליחה, אדוני, למי שבספוטיפיי ולא מבין, או ביוטיוב ולא מבין, מה זה נס? נס זה בעצם, אני אין לי מושג, סתם לא, זה פשוט שרת ביתי, משהו כזה הייתי קורא לזה. התרגום זה Network Attached Storage. Network Attached Storage, כן. קונן שאתה שם בסטודיו שלך, והוא על רשת להתחבר למחשב שלך. ואתה עושה איתו רייט וכאלה, אתה מחבר כזה 3 בדרך כלל, שאם אחד מהם ייפול, אז הוא מגבה את עצמו, וכל המסביב, וזה יחסום. זה חובה, לי יש גם לאלון יש, אני לא יודע אם לך יש מצלמה בבית, אבל יש הרבה דברים. הייתה לי תקופה שהיה לי נס, ואז הגעתי עם מסקנה שאני מצלמה, אז אין לי מה לשים שם יותר מדי. קיצור, שנייה, כמה עלה המקבוק שלך לפני? המקבוק שאלה 18. עכשיו אם אתה הולך על המפרט שאני נגיד הייתי הולך, זה מינימום 2 טראבייט, ואז את ה-M1 Max הכי חזק, 64 ליבות, ו-128 גיגה, כי אתה יכול, כן, אולטרה, סליחה. אז זה יעלה 26,000 שקלים, שהאמת שזה, יחסית למה שהמחשב הזה יכול לעשות, זה לא כזה נורא, כי תחשוב על זה שהמק פרו, התחיל ב-30,000 לגרסה של 512 גיגה בייט עם 8 גיגה רם. ופה אתה מקבל כבר 2 טראבייט, 128 גיגה רם, מעבד יותר חזק ב-26,000 שקלים. לסטודיו שעובד, אתה יודע, סטודיו מקצועי עכשיו, לא יוטיובר, לא, זה סטודיו שמריץ עכשיו פרסומות, מריץ הפקות, צריך מחשב עכשיו שלא יעצור. נכון. זה אחלה מחיר, זה לא כזה נורא. כן, שיעבוד 24/7. אני חושב על משהו יותר גדול. אני חושב שבעתיד, נגיד, תדמיין חדר מורים. לכל המורות, אמא שלי, יש לה את החדר, בתוך חדר מורים יש לה את העמדה שלה, עם מחשב והכל והכל והכל. תן לי מחשב נורא נורא חזק, שיעלה גם 50,000 שקל, שים לי אותו באמצע, מחובר לכל המסכים של כולם. עושים את זה. כל אחד יש את היוזר שלו. יש דברים כאלה, עושים את זה. אז אני חושב שאלה, הקופסאות הקטנות, זה השלב הבא. שיעלה 50,000 ושיהיה חזק בטירוף. שוב, השאלה העיקרית היא הבוטלנק. השאלה העיקרית היא הבוטלנק, כמה כניסות, כמה יציאות, כמה דאטה יכול לעבור לכל מסך, אבל זה דברים שקורים, יש תוכנות שעושות את זה. נזכרתי, כן, אגב. אלון. ה-Thunderbolt בגרסה היותר יקרה, זה בגלל שיש לך בעצם 2 מעבדים של... אז אתה יכול להריץ אז יש לך עוד פורטים של Thunderbolt שאתה יכול להשתמש בהם קדימה, ומה שבגרסה ב-M1... זה רק באולטרה. כן, זה רק באולטרה, ובמקס אין לך את הפורטים האלה. מה זה האתר הזה? למה כתוב פה Authorized Reseller? זה אמירים הפצה, אמירים הפצה הם לא ספונסרים שלנו בשום צורה, אבל הם כן מאוד עוזרים, כאילו הם חבר'ה שהאמינו בי בתחילת הדרך, ושלחו לי מחשבים לסקירה, כמובן שהם מרוויחים מזה, כי אני ממליץ עליהם. למה הם לא האמינו בי? אבל מעבר לזה, אני חייב להגיד שלפני שעוד בכלל התחלתי, אתה יודע, שהערוץ שלי עוד היה פיצפון, קניתי אצלם את הלפטופ, אחד הלפטופים שקניתי אצלם, והם נתנו לי שירות מדהים, הם חברה קטנה משפחתית כזאת, הלפטופ התקלקל או הארדיסק, נתתי להם את הלפטופ חזרה לתיקון, הם נתנו לי לפטופ חליפי. עוד לפני שהיית אלון גריני? עוד לפני שהייתי אלון גריני, אבל לפני שידעו מי זה בכלל, שלאף אחד עוד לא היה אכפת ממני, הם היו נחמדים. זה מה שקרה לי נגיד עם ארליך, שגם. היה לי שם, בעצמי, היה לי תקלות במצלמה, דברים כאלה, ותמיד היו סבבה אליי וטיל אליי והכל. רגע, אבל זה שיש Authorized Reseller, מה זה אומר? כאילו יש אשכרה... זה יבואן רשמי פשוט. יבואן רשמי חוץ מ-iDigital בארץ למוצרי אפל? יש עוד יבואן. לא, האמת שהיום, אני גיליתי היום שיש עוד חברות חוץ מ-iDigital שהם יבואן רשמי, ופרסמו, עשו קמפיין נורא גדול של KSP שגם הם עכשיו יבואן רשמי, אבל עכשיו אני מגלה שגם אמירים הפצה, וכנראה שזה לא משהו כזה מסובך. בראש לי הייתי בטוח שלהיות יבואן רשמי של אפל זה בירוקרטיה מטורפת שאנשים לא מקבלים. לא, זה בירוקרטיה, אבל אפל ומה שאני יודע מהאמירים הפצה, הם מעדיפים שתהיה, כאילו ברגע שאתה מתחיל לקנות מהם הרבה מוצרים, וזה, הם מעדיפים שאתה תהיה Authorized Seller, אתה תעמוד בכל התנאים שלהם, והם בטח באים לקראתך באיזושהי צורה. זה שהם יבואן רשמי, זה אומר שהם עושים גם את היבוא בעצמם, כי אני אגיד לך למה, ב-iDigital אתה קונה דרך C-Data ודרך, איך קוראים לשני? יש עוד איזה יבואן רשמי של אפל. אייקון? לא אייקון גרופ. יש, לא משנה, C-Data ועוד אחת, שאתה קונה את המכשירים כאילו מהם דרך iDigital. אני לא יודע אם KSP ואמירים הפצה גם עושים את זה, אבל אני מקווה מאוד שלא יהיה את התיווך הזה בכלל, שיעבו בעצמם, והכל יהיה יותר זול. אני לא יודע מה... זה כאילו מוכרים למוכרים, וכל אחד עושה את החתיכה שלו. זה כמו סוכנויות שיש לך, שעשים קמפיין, ואז עובר דרך 14 סוכנויות, ואז אתה מקבל את הקמפיין אחרי 4 ידיים. אני לא יודע מה קורה בבקאנד, אני יכול לשאול אותם, אולי הם יספרו לי, אולי הם לא, אבל ברמת העיקרון, הם נותנים לך את השירות, וזה מה שחשוב. זאת אומרת, אם מתקלקל לך המחשב, הם לא שולחים אותך למישהו, אתה נותן להם והם מטפלים בך בזה. אני חושב שזאת אולי אחת הבעיות הכי קשות של KSP, שהזכרת אותם עכשיו, שהרבה פעמים הם מוכרים מוצר,
והם נותנים אחריות של מישהו אחר. זאת אומרת, הרבה יבואנים נותנים אחריות אחרת מהמשווק עצמו. DCS, iDigital נותנים, שולחים אותך ל-DCS ועל הפנים, אחי, אתה בא לשם וכאילו סוג של יורקים עליך. כן, ואנשים מתקשרים ל-KSP, אומרים, קניתי את זה, אצלכם זה יתקלקל. אומרים, סבבה, תקשר לאחריות, אנחנו לא נותנים אחריות. עכשיו, אנשים לא יודעים... למען הסר ספק, קיסר לא אומר שמישהו ירק עליו, זה היה מטאפורי, אל תבוא ואל תתבעו אותנו. ב-NFT. בדיוק. אני חושב שזה פשוט באמת בעיה שנוצרת מחוסר הבנה של הלקוחות, שהם לא יודעים ש-KSP הם לא אלה שנותנים את האחריות. וזה נותן, זה מעצבן את המוכר, כי מתקשרים וצועקים עליו. הייתי בחנות של KSP לפני כמה זמן, זה היה קטע, הלכתי לקנות... משהו, כן, מתנה לאשתי, קניתי למונופול. כבל של אפל. מונופול ב-KSP, יפה מאוד. קניתי לכבל של אפל היום הולדת. זה כמו טבעתי, הלום, מישהו נכנס לשם עם מכונת תספורת, הוא אומר, השתמשתי במכונת תספורת הזאת כמה פעמים והתקלקלה, והמוכר אומר לו, אין בעיה, מי שנותן את האחריות על מכונת תספורת זה זה וזה. אוי לא. ההוא בא, השאיר את המכונת תספורת וזה, והלך. הוא היה כל כך עצבני שהוא פשוט עלה. עכשיו, זה לא קשור, זה מוזר, אבל זה לא קשור אליהם. וזה, אתה יודע, זה שיפה. זה קשור לשיטה שהם עובדים בה, אבל. מתי יהיה אפל רשמית בארץ? מתי? לא יודע. אוקיי, והדבר האחרון שגם שי יוכל לדבר סוף סוף על המסך שהוא רוצה לדבר עליו כל כך, על הכבל, זה המסך סטודיו החדש. אני בן אדם פשוט, אני רוצה לדבר על כבלים. תביאו לדבר על כבלים. איזה מסך יפה, איזה מסך יפה. אז זהו, אז מה שאפל עשו זה בעצם לקחת את המסך Pro Display XDR, שזה המסך שיצא עם המק פרו, מסך שעולה $6,000, הוא דיבר עליי באותיות, אני לא יודע מה קרה פה. שזה מסך, האמת שהמסך Pro Display XDR הוא מסך מטורף, הוא קצת overpriced. הוא 6K, אבל הוא בעיקר 1600 ניץ, כאילו מסך XDR, שזה די מטורף. אבל הם לקחו את העיצוב שלו והורידו אותו דבר ראשון ל-27 אינץ'. תסתכל איך אני נשמע עכשיו מקצועי. כמה PPI? 228, משהו כזה, אם אני לא טועה. שזה לא כזה גבוה, אבל במרחק שמסך נמצא ממך זה לא נורא. זה בסדר, כן. אבל מה שמעצבנתי יותר לפני שאתה ממשיך, תראה את השוליים, זה לא אחיד. המון שוליים, המון שוליים. בצד ימין ושמאל זה אותו עובי, ולמטה ולמעלה זה שונה, וכשהלמעלה שונה מהלמטה זה מחרפנתי. אני לא יכול לראות את זה. אני לא יודע. הלמטה קצת יותר עבה מהצד, והלמעלה יותר עבה מהלמטה. אין סיכוי בעולם. אתה לא רואה מה אתה... אין סיכוי בעולם. אתם לא רואים את זה? האמת שכשקייסר אומר אתם לא רואים משהו, אז זה בדרך כלל הוא צודק. אחי, אתה לא רואה, תסתכל בפינה, אתה לא רואה שהימין יותר דק מהלמטה? לא. מה לא? לא רואים, זה לא... אני לא רואה את זה, אבל חברינו בספוטיפיי... לא בהרבה, בסנטים, אחי, אתם לא רואים... זה שהלמעלה... עזוב, תעלה למעלה. הלמעלה יותר עבה מהצד, אתה רואה? לא. למעלה מהצד יודעים. לא, רואים, זה לא נכון. אתם לא רואים כלום. רואים שהלמעלה יותר קטן מהצד. אחי, רואים את זה בוודאות, מה יש לכם? זה חרפנתי. זה יוכיח אם העין שלך היא באמת חדת העין. כנס, תראה את הפירוטים. כשהמסך יגיע אליי, נמדוד את... אתה יודע מה? בוא נלך לטקסט. כנס עכשיו. תגיד, אתם לא מקשיבים לי. אחי, הלמטה יותר עבה מהצד, והלמעלה יותר עבה מהלמטה, וזה מחרפנתי. למה זה לא אחיד? ועכשיו לא יהיה כתוב את זה פה, בגלל שזה לרעת ה... זה לרעת המוצר, הם לא יכתבו את זה. זה לא שהם לא יכתבו את זה. אבל רואים, אחי, מה? קודם כל, זה שיש מצלמה בלמעלה, אתה כבר רואה שזה כבר ברור לך למה זה עבה יותר, אבל זה מחרפן אותי, זה לא סימטרי בעליל. אני לא יכול לראות את זה. אז יש לנו מסך חדש, שהאמת שהוא די מגניב. מה זה רטינה דיספליי? רטינה זה השם של אפל למסכים שהוא כאילו, הרעיון של רטינה זה כמו בעין, ושאתה מסתכל על התמונה היא נראית לך כמו העין. חשבתי. צפיפות פיקסלים, אחי. הם קראו את זה באייפון 4 בשביל הצפיפות פיקסלים יותר גדולה. זה שם, זה מיתוג, זה לא באמת אמיתי, אבל הוא כן 5K, שזה רזולוציה מאוד גבוהה, 1520 על 288, שאני יש לי מסך 5120, שנגיד המסך שלי 49 אינץ' הוא 5120, ופה יש לך את זה ב-27 אינץ', אז הרזולוציה מעולה ליוצרי תוכן, אבל מה שמבאס כאן זה הבהירות. הבהירות של ה-600 ניץ זה ממש... זה לא יותר מדי גבוה. זה ממש נמוך, מאוד מבאס, ומה שעוד מבאס כאן זה הקצב רענון. הוא רק 60 הרץ ולא יותר. מה? מה? זה לא ידעתי. זה לא שמעתי. זה לא בסטנדרט של השוק, הסטנדרט הוא 120. אף אחד לא יקנה את זה. מה זה הדבר הזה? זה ממש מבאס. אף אחד לא יקנה את זה. מה שכן זה לא לגיימינג. אז אם זה לא לגיימינג, זה לא צריך להיות 120. אחי, כל דבר שאתה עושה זה לקריאטורים. כל דבר שאתה עושה אתה רוצה להיות חלש. זה יותר גרוע. כרגע שיש לך את הפרו-מושן, גם במקבוק פרו, וגם באייפד פרו, וגם באייפון, אז זה מרגיש כאילו, אתה יודע, אם כבר מסך עולה $1,600, אז לפחות שיהיה לו פרו-מושן גם כן. הם יוציאו פשוט גרסת פרו לזה. אז זהו, שאני לא יודע מה, תשלם עוד כסף עכשיו בשביל לקבל 120 הרץ. ואם כבר מדברים על זה שאפל גובים סכומים לא פרופורציונליים על דברים... עוד שנייה. יש הרמה. קודם כל המסך הזה מגיע עם רגל, בלי תוספת תשלום. שזה כבר משהו. זה מגניב. בתוך המסך הזה יש גם מעבד A13. אבל זה לא נגמר פה, כי גם פה הרגל,
אתה יודע מה, אתה יכול לקנות רגל של... דבר על המצלמה והמעבד. אוקיי, אז קודם כל יש לכם מצלמה מעל המסך של 12 מגה פיקסל, שהיא עם אולטרה ווייד, זאת אומרת שאתם מדברים בשיחת זום, אז היא תזוז ביחד איתכם, כמו שהאייפדים עושים היום, קוראים לזה סנטר משהו. סטייג'. סנטר סטייג', ואני חושב בכללי שאנשים יקנו את זה יותר כפורט, כי יש לו 4 חיבורים מאחורה של עוד תנדרבולט 3.1 ו3 USB-C, זה מבחינתי הדבר השימושי ביותר שיש כדי לעשות עמדה כמה שיותר נקייה. סך הכל מפצל USB ב-$1,600 ומצלמה זה שווה את המחיר. שמה, זה פחות מיטריום. ואני חושב שמה שימכור הכי הרבה זה בגלל שלפני שנתיים ראינו מסך הרבה יותר יקר בפחות או יותר אותו עיצוב, אז אנשים רצו נורא לקנות אותו ואף אחד לא קנה, אז עכשיו יקנו את זה. רגע, אני חייב לתקן אותך. מלא אנשים קנו את המסך של אפל. מלא אנשים, אני דיברתי עם אמירים הפצה, אמרו לי שאנשים קונים את המסך הזה בטירוף. מה? לא מעניין אותם שהוא עולה מלא כסף, הם פשוט רוצים את המסך של אפל. הוא לא הכי איכותי, כי הוא לא, אתה יודע, כי אתה צריך להשוות אותו אל מול מוניטורים. מבחינת דיוק של צבעים, כן, אתה צריך להשוות אותו. הוא שבר את השוק. יש לי חבר, אחי גל, סבבה, הוא קולוריסט, הוא עובד בזה. ויש לו, במקום שהוא עובד, יש אחד מהמסכים הוא כזה. אני לא יודע את הרמת דיוק הספציפית, אבל כולם עובדים שם ביחס ל-100%. זאת אומרת, 97% מהצבעים הם בדיוק RGB או לא, והמסך הזה הוא כרגע מוביל בפער מהמחירים שיש בשוק, עד למחיר שלו הוא מספר 1 במלא אחוזים, יותר מאחרים. המסך הבא שאתה יכול לקנות הוא כזה 30,000 שקל לרמת דיוק יותר טובה. זה 30,000 שקל אבל. עולה 30? לא, יש ביותר זול. לא, הפרו XDR עולה 25 אני חושב. עולה 25, סבבה. בגלל שהוא עולה 25? בלי הסטנד. בלי הסטנד. אתה שם אותו על הקיר. אבל אגב, גם פה הסטנד, שלא תחשוב, אתה מקבל אותו עם סטנד כזה רגיל, טילד זה, ואתה יכול לקנות אותו. כן, אם אתה רוצה שהוא יעלה וירד. כן, ואם אתה רוצה עם הסטנד הזה, זה גם עוד איזה מלא כסף. כאילו, סטנד הזה סופר יקר, הוא עדיין נשאר אותו סטנד יקר. אז אם כבר מדברים על דברים... ואתה יכול אבל לקבל אותו גם באותו מחיר עם הפלטה הזאת של הזה. שזה נראה לי מה שכולם יעשו, ויקנו פשוט זרוע. כן, אז אם כבר מדברים על דברים שעולים יותר, אני עכשיו זה הזמן שלי. עכשיו זה הזמן שלי. על דברים שעולים יותר מדי כסף באפל. אז אפל הוציאו גם למסך הזה כבל של USB-C, שקיסר מאוד התעצבן עליו. קיסר, אתה רוצה לפרט על הכבל הזה? אני לא התעצבנתי, אני חשבתי שזה מחיר מאוד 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 טוב. מאוד הוגן, מאוד הוגן. אם אתה גיא דמק. כמה עולה הכבל היפה הזה? אז הוא עולה $160 או 170? כמה זה בשקלים $160 זה יוצא 420? איך 400? $160 זה יוצא... 430? קצת יותר. לא, זה יוצא... מה אתה אומר לי לא? 460? משהו כמו, אני אגיד לך בול, אני אגיד לך בול, יש לי מחשבות. יגיד לי בול. קיצר זה יוצא, זה 500 שקל כבל, משהו כזה. 800. 800 שקל? 520 שקל, מה יש לכם? כן, אבל תוסיף לזה מס. בארץ מס ואת המחיר של הארץ. יש מיסים בארץ, נכון. לפי גיק טיים, הכבל הזה הולך לעלות 800 שקל. אז ככה, כבל של 800 שקל, שזה משהו שאפל מאוד אוהבים לעשות. הם שמו גם גלגלים שעלו כמה גלגלים של... רגע, אבל אני רק אגיד שהמסך הזה, כמו שאתם יכולים לראות, הוא כן מגיע עם כבל אחד כזה, זה לא שאתה חייב לקנות אותו, אבל הוא פשוט כבל של מטר. נכון. ועכשיו הם הולכים להוציא כזה כבל של 3 מטר בקרוב. זה 3 מטר, אז צריך לשלם פי 5. כן, זה בול היחס. אז בגדול הרעיון העיקרי זה שלאפל יש שיטת מחירות מאוד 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 פופולרית, שהם עושים אותה כל פעם מחדש, שהם באים והם דופקים איזה מחיר אסטרונומי על משהו שיודעים שהמחיר הזה לא שווה לו. היה להם גלגלים $600. 700 אני חושב. $700? זה צודק, זה גלגל. עשוי מיהלומים וקריפטונייט. מחתיכה מהירח. מהירח לגמרי. אז בגדול מה שהם עושים זה הם לוקחים את הקונספט הזה של, אתם יודעים מה המחירים? בואו נשים משהו שהוא במחיר הכי לא פרופורציונלי בעולם, בשביל שהוא יקבל סוג של סיכוי, באז תקשורתי על העובדה שהוא יותר מדי יקר, בין אם זה היה גם הזרוע. כמה הזרוע עלתה? מלא. $1,600. היה זרוע על המסך ב$1,000. $1,000 לפני מס, כמובן. $1,000 לפני מס. עולה איזה 4,000 ומשהו שקל בארץ. זה עכשיו כבל באיזה $200, וככה הם בעצם עושים שיש לך את ההשקה של אפל, אז אתה פתאום מקבל איזה כתבת יח"צ מפגרת של, הכבל הזה הולך לעלות לכם 800 שקל. הגלגלים של ואז אתה מקבל בהמשך הכתבה, אשכרה את הפרסום עצמו על הזה. אחי, אנשים רוצים להיות חלק מהפנסי, ואם אתה מראה כתבה שהכבל הזה עולה מטורף, ויש לי בעיה, יש לי אייפון שהוא גם של אפל, וגם הכבל הזה של אפל, אז כולם רוצים להיות חלק מזה, ואז הם קונים את הדבר הזה. כאילו, זה עושה טוב למוצר. די, זה במלאי? יש את זה במלאי לפי דעתך? הנה, אתם רואים מעמד למסך הקודם, ב$4,300. שזה גם לאותו מסך החדש, לפי דעתי. אתה קונה 2 כאלה, אתה מקבל את המחשב החדש שלהם. אז הנה, אתם רואים פה את וגם יש לך את האופציה, אתה רואה, המחיר שלו מתחיל ב$6,700 עם הסטנד טילד,
וזה הדגם הכי זול. אולי תביא 2 כאלה. ואז הוא מתחיל... תביא 2 כאלה? אני רוצה להביא 2 כאלה, נראה. יואו, נאהב אותך יותר מעכשיו. זה מאוד יקר. די כבר, קחו חדר. נאהב אותו יותר. ואז אתה יכול לקנות אותו גם עם ננו טקסטור, שזה כאילו מין טקסטורה מיוחדת על המסך, שמונעת השתקפות, שזה מעלה את המחיר שלו ל8,000 שקל. לא רואה שום סיבה לקנות. ואז אתה יכול לקנות אותו עם סטנד יותר יוקרתי, זה עולה 8,300. קיסר, מה המחיר שוק של כליה של בן אדם? כמה אני יכול למכור את הכליה שלי? בתור בן אדם, אתה בריא, אתה יציב? אני אמור להיות בריא, לפי דעתי יש לי גם 2 כליות, עדיין לא מכרתי אותם, הייתי מאוד קרוב כמה פעמים. אתה שותה קולה זירו? שותה קולה זירו מדי פעם, לא יותר מדי, אני אוהב סודה נגיד, אני אנשים מסכנים. כליה זה 13,000 שקל, רגע, שנייה, כליה אחת, אני יכול לקנות מחשב כזה, או שאני יכול... כליה וחצי, הבנתי אותך. תשמע, לשים 14,000 שקל על 2 מסכי 27 אינץ', לא HDR עם 600 ניץ, בלי קצב רענון, זה לא משתלם בשום צורה, אבל מלא אנשים הולכים לעשות את זה, כי הדברים הספציפיים האלה לא קריטי להם, ואני יכול להגיד לך שלכיוון צבעים, עכשיו אני יודע שהמוניטור שלי לא מספיק טוב לי, ואני רוצה מוניטור יותר טוב. זה יהיה לי טוב, אתה מבין? עכשיו, יכול להיות שאני יכול למצוא משהו של LG או של סמסונג, שיהיה טיפה יותר זול. כל מסך מ-LCD אם תעבור ל-OLED, כל OLED כבר מדויק בים של אחוזים. אבל הם גם לא זולים. בצבעים. אבל בוא נגיד לך מה אתה צריך. OLED 27 אינץ'. אתה לא צריך לקנות את זה. קודם כל, היום יש OLEDים כבר ב3,000 שקל. ואני חושב שאתה צריך פשוט לקנות 27 אינץ' או 30, לא יודע כמה מספיק לך, שהוא כמו הטלפון שלך. אתה לא צריך את הדיוק צבעים הכי גדול בעולם, אתה צריך לראות איך אנשים יראו את זה בסוף את הסרטון שלך. חד משמעית, אתה צריך, אתה חייב לחשוב על המדיום שאנשים ירצו בזה. אני מאוד רוצה 2 מסכי פרו XDR, מאוד, באמת, אני רוצה 2 מסכים כאלה. אין לך שום סיבה. למה לא? אתה זכית בלוטו במקרה לאחרונה שאתה רוצה לקנות את ה... לא? כי זה רמה הרבה יותר מדויקת של צבעים, שאין לך שום דבר לעשות איתם. זה כמו שתקנה מסך של 16K עכשיו. בשביל מה? כן, אתה שנים על גבי שנים. אתה צריך את הדיוק צבעים שיש לי בטלפון. פה זה OLED, אחי. לא, אני חושב גם, אני די בטוח שהמסך ה-27, הסטודיו דיספליי, הוא מספיק לי די ויותר, כאילו בשביל מה שאני עושה. אבל הוא עדיין יהיה יותר מדויק מרוב המסכים שאתה תקנה, בטח, יכול להיות שגם בטווח המחיר הזה. הוא גם עוד משהו של... אבל זה עדיין, אתה משלם ולא יעזור כלום, אתה משלם על זה שזה מוצר של אפל. נכון, אתה מייצר על העיצוב התעשייתי המדהים. עוד משהו, יש לך גם אחרי... כשאתה קונה מסך רגיל, הוא יורד בערך שלו המון. מוצרים של אפל פחות יורדים בערך שלהם. זהו, האמת היא שזה כן ולא. אני מנסה עכשיו למכור את המק מיני שלי כבר די הרבה זמן ולא מצליח באופן... לא, כי אתה הבאת דגם שספציפית אין בארץ. אתה הבאת משהו... למה? זה לא מוכרים אותו בארץ. מה? המק מיני? כן. כן. עם הטרה? כן, כן. בטח שמוכרים אותו. קניתי אותו באמרים. לא, סליחה. בגלל שמוכרים את הדגם החלש ביותר שלו בהרבה פחות כסף, אז אתה לא... כאילו, אנשים לא מחפשים לקנות כזה מחשב לכוח. כן, אוקיי. אז ספציפית, אני חושב שזה מה ש... נפלתי בין הכיסאות עם הכוח. כן, זה כמו לקנות את ה-512 של אייפון, את הטראבייט של אייפון. זה כמו לקנות פרארי ב$1,000,000 ולא ב$300,000. אנשים לא, אנשים לא צריכים את זה. נכון, אייפון אחי זה הדוגמה הכי טובה, יש את האייפונים שהם 64 ג'יגה שאף אחד לא קונה. אל תגיד לאייפון אחי זה הדוגמה הכי טובה, לא, אבל רגע, פי על אייפון, אסור. אייפון 128 מספיק לכל האנשים, וכולם מחפשים לקנות את הכמה שיותר זול במה שמספיק להם, אז רוב האוכלוסייה לא צריכה את המחשב החזק של אלון, אז ברגע שאני יותר מדי ביקוש, אז בטוח יש איזה עורך וידאו, אבל איפשהו שרוצה לקנות, בוא, אני מוכר אותו במחיר סבבה לגמרי, כאילו, במחיר שתכלס ממש אלון, בבקשה, אל תשתמש בפודקאסט שלנו בתור פלטפורמה. אני רוצה פינת יד 2 עכשיו לאלון, תן לי מחיר. תן לי מחיר. אני רוצה, יש לי הרבה דברים בזמן האחרון למכור ביד 2, כי בגלל שאני רוצה לקנות עכשיו את זה. בוא נפתח יד 2. או שנצטרף, יד, כן, נקרא לזה יד 3. בוא נפתח, אחי. אם אתם רוצים שאנחנו נפתח תערוכת יד 2, תקשיבו, לא, רגע, זה הקונספט. עצור, זה הקונספט. כל אחד בא עם השולחן שלו מהבית, עם כל הדברים הטכנולוגיים. תקשיב לי טוב. הוא מת לעשות את זה, בוא נעשה פשוט. כל אחד מביא את הדברים שלו, הטכנולוגיים, שם על השולחן עם מחירים כאלה קטנים שאתה כותב על דף, פתקים שהם מעבירים ככה. תחשוב רחוב שלהם כביש, שבכל הזה יש שולחנות, ואז כולם עם השולחן שלהם עומדים על זה, ואנחנו גם מטיילים בין השולחנות. או שפשוט נצטרף לשוק יד שנייה של ארליך, ופשוט נבוא לשם, זה כבר הכל מוכן, רק צריכים לבוא. אבל זה טכנולוגיה שזה רק מצלמות? מצלמות ואתה יודע, כל הדברים. אני רוצה למכור שם מקבוק. אוקיי, חברים. ואפשר לעבור לנושא. אפשר לסיים. לסיים, יאללה, רגע, אני לא אמרתי להם, אם אתם רוצים, אז תכתבו פה למטה. תכתבו למטה, אם בא לכם לקנות את הדברים של קיסר. וזהו. אתה יודע כמה דברים יש לי לקנות, למכור? די, תסתום, הפכתם לי את הפודקאסט. עזוב, אחי, זה לא רק לקנות ולמכור, זה גם סחר בחליפין. אתה יכול להחליף עם מישהו את המקבוק הזה בעד גלשן, אתה מבין? בעד בני אנוש. כליה.
כליה זה אוקיי חברים, תודה רבה שהייתם איתנו. אם אתם רוצים לתרום לנו כסף בשביל שנוכל לקנות עוד דברים של אפל, אנחנו גם מוכנים. פה הפייתון שלנו, פייתון? מה? פטריון. אני שם על המסך את ה-QR של הארנק איתריום של אלון. אני רוצה שאנשים יתרמו לי כסף בשביל שאני אוכל לחיות כבזבזן. לפחות אני אומר את זה מראש. תודה רבה שהייתם איתנו חברים, שיהיה לכם אחלה שבוע, ואנחנו נתראה שבוע הבא. שבוע הבא, ביי, נתראה, תעשו לייק וכאלה. כן. רוצים לקנות משהו?